בשביל הסימבוליות, אנחנו נפתח בבוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב, שזה ככה הייתי פותח את כל הפרקים. אנחנו היום נקרא לזה פרק 6, אבל למעשה פרק סיום לפרויקט דוקו-תרפי ששינה את חיי. זה נקרא פיל שבחדר, זה פודקאסט לקהל הרחב. אני אורן, והעליתי בשנים האחרונות קרוב ל-40 קילו, שזה השיא, אתה יודע, הכי גבוה שהייתי כאילו, ווואלה, אני לא הצלחתי להוריד את זה שנים. מהמקום הזה, כשנחשפתי לנקודת יציאה, וזה עזר לי לשחרר המון, אתה יודע, תלות שהייתה לי בחיים על המון דברים, ובמקום הזה פניתי אליך והצטרפתי לקבוצה של נקודת יציאה, ודיברנו על זה של, היי, תשמע, אני לא שולט באכילה שלי. שם יצאנו לדרך והכרנו, אני עושה שנייה איזה ריקאפ כזה, אתה יודע, על הפרקים הקודמים נקרא לזה ככה, ובתהליך הסופר משמעותי הזה שאנחנו נדבר עליו המון היום, הבנתי את הכוח של דוקו-תרפי ואת הכוח של כנות ואמת, אל מול האישוז הכי קשים וסודיים והרסניים שלנו. ואז עשיתי את הפודקאסט הזה כיציאה מארון הבושה, כהי, עולם, תראה מה עובר עליי. בכל מחיר ובשופר הכי גדול שיכולתי להפיץ את זה. ושנה וחודשיים מאותו פרק שלנו, עומד עינני היום, אתה יודע, בבן אדם שהוא אחר, במידת מה. באיזה מובן? חוץ מהקילוגרמים שהשלת. כן, אז זהו, אז באופן אבסורד, דווקא הקילוגרמים זה החלק הכי קטן בתחושה שלי. אני עשיתי שלום עם עצמי, על המון מלחמות שהיו בי. אתה יודע, המשקל הוא הסתיר בעצם שורשים של הסתרה ובושה, מאוד מאוד עמוקות. בעודי משיל את הקילוגרמים, אתה יודע, 40 קילו זה גם חתיכת משקל, אתה כאילו משתנה כבן אדם, כל ההתנהגות שלך משתנה. אז כשאני עובר את התהליך הזה, אני מבין שהמשקל זה בכלל לא האישו. את המשקל גם קשה להסתיר. בדיוק. קטע איתו. כן. זה סוד גלוי כזה, אתה יודע. אתה אמרת עכשיו, המשקל הסתיר משהו. כן. מה זה היה? היום אני יודע להגיד שזה הרבה מיקס כזה של בושה והסתרה. בושה בי, והסתרה של מי שאני יכול להיות. אני עוד חוקר את הנושא הזה, זה טרי, זה ממש מה שנקרא על שולחן הטיפול שלי. אולי נעשה פרק המשך שאתה יודע, יהיו תובנות יותר עמוקות סביב זה, אבל כאילו אני יודע להגיד שיש המון כאב שנמצא מאחורי ההליך השמנה שאני עברתי. לא היה לי טוב בחיים. אתה יודע, הייתי במקום שלא הייתי שלם איתו בלשון המעטה, ולא אהבתי את זה, אבל גם לא ראיתי איך אני יוצא מזה החוצה. ויש משהו בחיים סביב גיל 30 שאתה בטוח שהכל נשאר איזה, כאילו מה שיש לך עכשיו זה יישאר, אתה מבין מה תכוון? מתוך כל מיני זוויות מחשבה. וזה הלחיץ אותי רצח. אמרתי, וואי, פאק, אני במקום הכי לואו, כאילו, שהייתי עבר, הכי שמן שהייתי עבר, מסתיר הכל, כאילו, מתבייש לא טוב לי עם עצמי, וככה זה הולך להישאר, אבוי לי, כאילו, לא רואה איזה way out, שזה עוד יותר הביא עוד איזה 10 קילו לפחות בתוך הדבר הזה. ואחרי שהמון דברים התפרקו, אתה יודע, אם זה הזוגיות, אם זה תעסוקה מסוימת, שאתה יודע, שלא הרגש לי שזו הקריאה שלי. אז כאילו, כשהדברים האלה התפרקו, מצאתי את עצמי אוסף את החלקים ובונה את עצמי מחדש. ואז הגיע המקום הזה של להודות, אני צריך עזרה. אתה יודע. אגב, ההסתרה והבושה פוגעים אנושות ביכולת של אדם לקבל עזרה, לבקש עזרה. הרי אתה לא באמת מסתיר, כמו שאי אפשר להסתיר את הקילוגרמים, אי אפשר גם להסתיר את התוצאות של השימוש בסמים. אתה מעוך ואתה עייף ואתה לא על זה. כן. אבל אתה מסתיר את האדם שהפכת להיות. את איך שאתה מתנהג, את הבחירות שאתה עושה. את האופן שבו אתה חי בפער כל כך משמעותי מעולם הערכים שלך ומהאדם שאתה רוצה להיות. כן. את זה אנחנו מנסים להסתיר. כן. אבל אי אפשר להסתיר את זה מעצמנו. נכון. הקדוש ברוך הוא, אי אפשר להסתיר כלום. לגמרי. כן. לגמרי. ואז יש איזה דיסוננס, כי אתה חי חיים כפולים. נכון. איך אצלך זה בא לידי ביטוי? הייתי מציג חזות של בן אדם ורבלי, ששמח וטוב לו בחיים, וכנראה פשוט קצת השמין, או זה תקופות. אנשים שמנים, שוב, עזוב אנשים שמנים, אני מדבר בשם עצמי, כאילו, אצלי הנרטיב היה, לתקופות, הוא כל החיים כזה עולה, יורד,
והולך לו טוב בקריירה, והולך לו טוב בחיים, אתה יודע, סך הכל הצליח לי, כאילו, המון דברים שעשיתי עם העסק, והמורי גיטרה לחיים, והופעות וכו'. אבל כן, אבל הוא ממש השמין, כאילו. אז אצלי החיים הכפולים היו כאילו שהייתי כזה מאוד חברתי וורבלי, ויודע להחזיק שיחה, אתה מכיר אותי, אתה יודע, אני מי שאני. אבל הייתי אוכל בהסתרה, שזה היה מגילאים מאוד מוקדמים. ובאיזשהו שלב זה יצא מבלנס, כאילו הייתי, הקלוריות והאוכל וכל החוסר בריאות הזה, הוא לא רק העלה אותי במשקל, הוא שם אותי במקום שבו אני מסתתר, כלומר, סופאשים היו אצלי וולטים וסוני, וולטים וסדרות. מינימום אינטראקציה עם אנשים, ואף אחד לא יכל לחבר את הפאזל הזה, כי אנשים לא חווים אותך כחברה מיוחדת, הם חווים אותך כאינדיבידואלים, זאת אומרת, כל אחד רואה אותך מתי שהוא רואה אותך. הוא רואה שאתה משמין, הוא אומר שזה כנראה תקופה, אתה מדבר טוב, אתה מחייך, אתה נראה שמח, כאילו הייתי ליצן עצוב כזה, אתה יודע. אז הייתי אוכל המון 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 בסתר, אבל מעבר לאכילה עצמה, זה היה הקרייבינג הזה של איך אני מחכה לוולט, איך אני מחכה למשלוח, איך אני מחכה להתמסטל מהאוכל, איך אני מחכה לקום ביום שבת בבוקר ולהדליק את הסוני, וכאילו להיות בתוך לופ של 9 שעות של אכילה, של מנות וכינוחים, ולהישאב לתוך משחק, שבו אני איזה אבטר, אתה יודע, שקלירלי לא חווה את זה, או לתוך סדרה מסוימת, להפנה את עצמי, ולקום ביום ראשון, לעבוד ולעשות את הריקוד החברתי הזה שוב. זה בגדול היה... מתיש. כן. ברמות. מאוד הורס, אתה יודע. זה משקל כבד לשאת על עצמך, כן? כן. הרבה יותר כבד ממשקל פיזי. הרבה יותר. ככה נראו הסופשים, ואתה יודע, עזוב את הסופשים, זה חופשים, אתה יודע, זה הקרב הפנימי הזה של איך אני מחכה שיגיע החג הזה, או החופש הזה, כדי שאני אוכל להרוס את עצמי. אתה מבין? וזה לופ כזה שהוא... זה לופ כזה שהנקודה הכי עצובה הייתה, שאף אחד לא דיבר איתי על זה. אתה מבין? זאת אומרת, יש איזו נקודה שהחברה משלימה עם זה, טוב, אתה שמן, אתה תמות ככה. שזה לא לבוא ולהגיד על העניין של השמן, אבל קלירלי רואים עליי שלא טוב לי. כאילו, אתה מבין? אפשר להסתיר את זה. כאילו, קשה להניח את ההנחה הזו בזמן שאתה עושה כל כך הרבה מאמצים כדי להציג מצג שווא. בדיוק. או לא לשתף, לא לספר, בטח לא לבקש עזרה. בדיוק. כן. אתה כל כך קבור בתוך עצמך, בלופ ההרסני הזה, שאף אחד כבר לא מדבר איתך על זה. זאת אומרת, נקודה שהייתה לי מאוד כואבת, זה שיהיו רק 2 אנשים בעולם שדיברו איתי על זה בצורה גלויה ופתוחה. קוראים להם טל וקרמן גרין, חברים מאוד טובים שלי, ומכל, אתה יודע, כל האנשים שאני מכיר, משפחה, חברים, מה שאתה רוצה. איך זה נשמע? אני מגיע אליהם, הם גרים בצפון, אז אני בא אליהם כזה, עושים לי, דוד, מה קורה איתך? לא טוב לך. אתה רחוק מכל מה שאתה יכול להיות, וזה עצוב לי לראות את זה. וואו, חברים טובים. אמיתיים, כן. וזה היה כואב, אבל זה גם תמן בחובו איזושהי הבטחה שיש לי תקווה, אתה יודע, ויש עתיד, ושזה לא חייב להיות ככה. זאת אומרת, אתה כל כך, לא אתה, אבל אנשים כל כך רגישים סביב הדברים האלה, הם באים באובר רגישות, ויש לי ביקורת כלפי חברים ומשפחה, ואנשים שהם טיפה, אתה יודע, שיש להם אחריות עליי, שלא סותר את האחריות שלי, אבל יש להם אחריות לבוא ולהגיד, מה קורה? מה קורה? אני גם בן אדם שקורא לזה, כאילו, אתה מבין? אולי לא ידעתי להגיד את זה מספיק, אבל הנה, עכשיו אני אומר, וכזה חבר גם גדלתי להיות בזכות ההשראה שלהם. אתה מבין? זה היה חשוב, כאילו, והם היחידים שאמרו לי. האחריות שלך היא להביע את הצורך הזה שלך בפני אנשים שהם חברים אמיתיים. כן. כי הרבה פעמים אנשים נזהרים כביכול, כי הם לא... כולנו צריכים להלך בין טיפות הפוליטיקלי קורקט היום כל הזמן, בכל נושא, בכל תחום. בדיוק. כן, זה ממש מייתר את כל הקסם בחברות. ממש. אני פוגש את זה הרבה בתחומים של זוגיות. קשה לבוא לאדם, הרי אנחנו מקדשים שמירה על שלום בית, ואתה לפעמים רואה חבר שלך ממש נמק בתוך קשר הרסני, ואתה מרגיש שאין לך שום זכות, שזה לא מוסרי לבוא ולהגיד לו, אחי, זה לא טוב לך, תברח משם. אני החלטתי לנהוג אחרת, יש לי חבר טוב שבקשר הרסני, ולמרות שהאמונה שלי שהוא יצא מזה בקרוב, על סמך ההיסטוריה, היא לא גדולה, אבל אמרתי לו, והוא נשוי ויש לו ילדים, אבל אמרתי לו,
בעיניי הדבר הנכון עבורך לעשות זה לברוח משם. וואו. וזה כביכול נתפס דבר מאוד לא מוסרי כמעט לעשות. כן. כן, חיים בעולם מעוות. ממש. איפה האמת בתוך זה? כן. מי יותר טוב מחבר טוב לשקף לנו, כן. אחי, נראה לי שאתה לא על זה. צריך בדיוק. לעשות שינוי. בדיוק. כן. זה כאילו... אתה יודע, חשבתי על זה הרבה, ויש פה את העניין של כשהאמת פוגשת את המציאות, אז היא באמת מזיזה הרם, אין מה לעשות, אין יותר חזק מהאמת. אז יש את זה, כנדבך ללמה כדאי להגיד את האמת לחברים, ולמה האקט הזה שהם פתחו לי את הדלת בצפון, אני לא אשכח את זה בחיים, והסתכלו, אמרו לי, מה קורה לך? מה זה? אתה יודע. צריך לדעת גם איך להגיד את האמת, כי תראה, חברים שלך אמרו לך את זה, אנחנו יודעים כמה יש לך להרוויח מלהיות על זה, לא מה יש לך להפסיד מלהמשיך לאכול בסתר. בדיוק. לא, בוא תראה מה נהיה ממך. אחי, אם אתה תמשיך לעשות סמים, אתה תמות. זה, אם כבר משהו, זה מדכא. מאוד. אבל כשמישהו מאמין בך, אמר ויקטור פרנקל, אמר שהאדם האוהב רואה באדם האהוב יכולות גנוזות שלא באו לידי מימוש. ועל ידי האהבה שלו, הוא מעמיד בעצם את האדם האהוב על היכולות שלו, על האיכויות שלו, ודואג לזה שהוא יממש אותן. זאת אהבה. כן, ואיזה מסר זה לקבל, אתה יודע. יש בך עוד כל כך הרבה, כאילו, שלא יוצא החוצה. בדיוק. כן, ובוא נבין למה, ובוא נראה מה אפשר לעשות עם זה. וכאילו, זה גם לקרוא לילד בשמו, אבל אתה יודע, זה כל כך רתם אותי, דרך הכאב. כאילו, אובייסלי היה לי כואב, אתה יודע, לבוא, והתביישתי בזה שהשמנתי מאוד, ואתה יודע, זה באמת, זה נורא. כאילו, זה חוויה נוראית. אבל זה בן אדם שאומר לך, תשמע, אתה יכול גם, אתה יודע, יש גם דרך החוצה מזה. כן. כאילו, וזה הכל מקופסל כל כך טוב בתוך, אתה יודע, נגיעה. אז יש את העניין של האמת, ויש את העניין של להגיד את זה באופן שעוד משאיר לך פוטנציאל לשינוי. כן. אבל אני חושב שמשהו שריגש אותי שם, זה שהם מאוד ראו אותי. כאילו, אתה מבין? זאת אומרת, ראו אותי דרך ההסתרה. מאוד מתחבר לנדבך של האמת, אבל ראו אותי, כאילו, אתה יודע, אתה בא ואתה... לא, אתה לא תברח לי. אני רואה אותך בתוך הדבר הזה שם. אני מכיר את מי שהיית, אני מכיר את מי שאני חושב שאתה יכול להיות, כן. ואני יודע שזה זמני. יש המון דברים שממש הזיזו בי שם את הדבר הזה, וגם העובדה שהם היו יחידים. יש מקום לחברה, או זו חברה, חלקת האלוהים הקטנה שלך, לעבוד כחברה, ולסרגל אותך בדרך שאתה משדר שעושה לך טוב. יש לזה מקום, וזה לא נעים להגיד לבן אדם את זה. אבל כשלי אמרו, תשמע, אנחנו אוהבים אותך כמו שאתה, אז מה קורה עם כל בן אדם שאני יכול להיות? כן. תראי, כחבר טוב, אם אני קרוב למישהו ואני אוהב אותו, ואני רוצה להיות כן איתו, אני בעיניי מחויב להגיד לו את דעתי, לפעמים הבוטה, גם אם אני לוקח בחשבון שיש מצב שאני טועה. כן. כן, אני צריך... ובסופו של דבר, תראה, הפחד מלהמשיך להסתגר ולהסתיר ולאכול, זה פחד שהוא לא מניע אותנו לפעולה. נכון. עובדה היו לי המון פחדים מהדאון שאחרי השימוש, אוקיי? כמה פעמים נכנסתי להנגאוברים ודאונים פעם אחרי פעם, זה אף פעם לא העיר אותי וגרם לי להתאפס ולעשות שינוי. אבל כשאתה מתחיל לחשוב על הדברים שיש לך להרוויח, להפסיק את הלופ הזה, מזוגיות טובה, מהצלחה במישור המקצועי, שם זה מתחיל להיות מעניין. שם זה מתחיל להניע. איפה היה לך, כאילו, הנקודת יציאה שלך? אין נקודה אחת כזאת. כן. יש המון נקודות. כל הזמן, בטח בשנה ומשהו האחרונו. כן. עברה לי שנה משוגעת, זה התחיל עוד במלחמה, והמחלה של אבא שלי, והמיונים לחתונמי, שזה גם משהו שהוא מעורר המון מתח ושואב. כן. לוקח הרבה משאבים רגשיים, נפשיים. ואז המוות של אבא שלי, וההתכוננות לקראת השידורים, והחשיפה. אז אפילו עכשיו אני באיזשהו סוג של נקודת יציאה לתקופה חדשה. כן. כל הזמן יש נקודות כאלה. דיברנו בשיחה הקודמת שלנו, שזה לא בינארי, אין לפני אחרי. נכון. אז זה כל רצף של נקודות שבכל אחת מהן
זה מצד אחד מבאס, כי אתה אומר, בוא'נה, אני כל הזמן צריך לקבל את ההחלטות האלה, ולשים לב, ולהשקיע מאמץ. ממש. מצד שני, כל שנייה יש הזדמנויות. Mm, יש הזדמנות חדשה כל רגע. נכון, לעשות בחירות חדשות. נכון, נכון. אז זה מגניב. זה מאוד להשתנות, יפה. כן, לגמרי. כן. זה מאוד מאוד יפה. אני שאלתי את זה במקום שסקרן אותי, כי אני שנייה חוזר לסדרת רשת, שעבורי הייתה, אתה יודע, כמות הפעמים שצפיתי בזה, באמת. אני חושב שפגשתי את זה עוד שהייתי מעשן, ואמרתי לעצמי, וואו, כאילו לקחתי מזה מלא השראה, לדרך מאוד יצירתית, לבוא ולסדוק איזה משהו בעצמך שאתה רוצה שישתנה, כן. צורה יצירתית וחכמה ומדויקת, וגם לעשות את התהליך, אבל גם לרתום את עצמך. כן. אתה מבין? על הדרך, כאילו, וזה גם אותי, זה מאוד מאוד רתם, זה גם, אתה יודע, זה פותח איזה נוירון במוח שאומר, אוקיי, הנה דרך, כאילו, לא יודע אם לכבוש, אבל הנה דרך לשנות משהו שמאוד מושרש בך. כן. תלות, אתה יודע, דפוס שאתה מטפח כאילו כל כך הרבה זמן. יש בעולם גם את הדברים האלה, הלא מנומסים, היצירתיים, עם כנות ברוטלית, כאילו. כן. כן. עם כנות. היום כנות היא ברוטלית בתוך עולם השקר, אתה יודע. נכון. הכנות זה אקט כאילו אמיץ ומהפכני. אבל זה כולה כנות, זאת הייתה האמת. איפשהו, כמובן, עטופה בחוקי הז'אנר ובכל מיני אלמנטים יצירתיים. הדוקותרפי, הרי יש לו חלק של תיעוד ושל חשיפה. השילוב בין שניהם הוא שילוב מאוד אפקטיבי, אבל לכל אחד מהם יש יתרונות אחרים. ספר לי. זאת אומרת, בתיעוד עצמו, גם אם לא תחשוף את זה בפני אף אחד אחר, אתה נחשף בפני עצמך. אתה פותח מצלמה, אתה מתחיל לדבר אליה, אתה מתחיל להקשיב לעצמך. כן. לספר לעצמך סיפור בקול רם, באופן כזה שאתה שם לב לדברים. לא פועל על אוטומט. מייצר איזשהו מרווח. יש משפט יפה שאומר, כל הפוטנציאל האנושי נמצא במרווח שבין הגירוי לתגובה. אוקיי? יש איזה גירוי, יש לי דודה, יש לי איזשהו כעס, רגע לפני שהוא עובר להתפרצות זעם, רגע לפני שהדודה הופכת לשימוש, רגע לפני שהמחשבה על הוולט הופכת למנה עיקרית ושתי תוספות, שם אני יכול לייצר מרווח ולהתבונן בדברים, לתהות עליהם, לספר לעצמי סיפור, לכל הפחות לבדוק עוד כל מיני זוויות. אז התיעוד מאפשר לך את זה. אתה מסתכל לעצמך בעיניים, אתה שומע את הקול שלך, אבל החשיפה היא הדבר החשוב, או המשמעותי יותר מבין השניים. למה? כי שם באמת יש מעבר מבושה והסתרה לכנות וחשיפה. שם, ברגע שאתה בעצם עושה סרט על החיים שלך. וכשאתה הולך לסרט, אתה, להגיד לך מה, אפילו לא אכפת לך אם הסוף יהיה טוב או לא. אתה אומר רק שלא יהיה משעמם. שיהיה סרט מעניין. אז הוא מעודד אותך לעשייה משמעותית, ליצירתיות, לחזון. הוא מאפשר לך לעזור לאנשים אחרים. כן. ולקבל כוח מהאלטרואיזם האגואיסטי הזה. ממש. כן. מחייב אותך. תשמע, זה לא יכול להיות הדלק. זה מאוד בעייתי כשזה הדלק, אבל זה תוסף מאוד משמעותי לדלק. כן. לא לרצות להיכשל או לרצות להוכיח. זה יכול להיות בסדר גמור. נכון. יש אנשים שיעשו על זה קריירה, אתה יודע. ממש. אני לא מסוגל, בוא אני אראה לך יא מניאק. כן. בוא אני אראה לך מי לא מסוגל. בדיוק, זה מדגדג איזה כוח פנימי כזה של, רגע. כן. יש אנשים שזה יפרק אותם. שבן אדם אומר להם שהם לא מסוגלים. אנשים אחרים, זה ייתן להם נכון. ים של מוטיבציה. נכון. תוך כדי שדיברת על זה, זה מאוד הדליק אצלי את כשעשיתי את הפודקאסט, אז באמת היה את העניין של היציאה מארון הבושה. הדלק שקיבלתי משם, דלק משני כזה, כן? אבל באמת היה לו אפקט מאוד גדול עליי, זה התגובות של האנשים. עכשיו, לא תגובות לרילזים עצמם של וואו, איזה זה. לא הסיפור הזה. ההודעות ששלחו לי בפרטי. למשל? קיבלתי מאות הודעות שבעולם שלי זה מלא. הודעות שכל אחת מהן זה פרק, סבבה? הודעות הייתה סקאלה מאוד רחבה, הודעות נגיד גברים שהם מאוד מזדהים עם התכנים של ההשמנה, ואומרים, תשמע, אני מתבייש לעשות לזה לייק, מרוב שאני מתחבר ומרוב שאני מפחד. ונשים שנתנו שנייה את דעתן ושיתפו שנייה מאיך שהן רואות,
מה עובר על גבר שמן. אוקיי, מעניין מאוד. כן. זאת אומרת, אני באתי לזה ממקום כזה של מאוד, וואי, בוא נהיה לי שמן, אז אין לי סיכוי, אתה יודע, עם בחורות, ואני לא רואה את עצמי מזמן זוגיות, ומלא גם בנות אמרו לי, תקשיב, תדע שזה לא פוסל, זה לא, זה כאילו, ניסו שנייה לנחם, אתה יודע, זה מגיע למלא אנשים. חלק מהרילזים ממש התפוצצו. וזה אומר שגם מלא אנשים יגידו את דעתם מבלי לראות את התמונה שלמה, הם לא צפו בפרק. כן. אתה יודע, אז הם מגיבים נקודתית למה שהם רואים. מיד אתה נוגע להם בנקודות מאוד עמוקות. בדיוק. כן. ובצורה יפהפייה, אתה יודע, מלא תגובות, גם של נשים. חלק מהן הזדהו ואמרו, וואו, לא ידעתי שגם גברים חווים את זה. זאת אומרת, כל מה שאתם חווים, קופי-פייסט מתורגם לעולם שלנו, פשוט לא ידענו שזה מה שעובר עליכם, כאילו. הבאת פה רגישות שהיא בעיניי מקוטלגת כנשית, אבל הנה, פירקנו את הדבר הזה. היו גם תגובות יותר קשות, או פחות נעימות? האמת, אני צריך לחשוב על זה רגע. לא בכוח. לא. לא נתמקד בשלילי, יש כל כך הרבה חיובי. לא היו תגובות, כן? ברילזים שלה, אני מדבר על הרומן שלי עם הוולד, שזה כנראה הריל שהתפוצץ הכי הרבה, אז כאילו ראיתי שהיו מלא פורוורדים, ואני מניח שזה לא אנשים שאתה יודע, כטבע הרשת החברתית, אני מניח שזה לא שרים, אתה יודע, החץ הזה יכול להראות לך שרים, והחץ הזה יכול להיות לך פורוורדים, כאילו שהעבירו, שזה גם אלמנט שמראה כמה הדבר הזה נהיה ויראלי. נראה לי שאתה יודע, שרואים גבר שמן שמדבר על הקרבים שלו בשבת על הוולטים, לא נראה לי שכל הדברים היו שיתופים וזה. כנראה שהרבה הזדהות הייתה שם, אבל כן. כן, בדיוק, על הדרך, כאילו. אז אולי גם היה איזה סטלבט, אבל לא חוויתי את זה באופן ישיר, ההפך, דווקא, אתה יודע, אפילו מישהי שהייתה איתי בכיתה ד' שלחה לי הודעה out of the blue אחרי, לא יודע, 20 שנה, כאילו. תשמע, אני מאוד מתחברת למה שדיברת, איזו כנות, כאילו, איזה שיח אמיתי, אני, אתה יודע, מחכה לפרק הבא, כאילו, וזה פשוט מרתק אותי לשמוע על הדבר הזה, כי אף אחד לא מדבר על זה. ווואו, כאילו, כל הכבוד על האומץ ועל הכנות, וכאלה היו המון, וגם היו חבר'ה שתפסו אותי ברחוב, אתה יודע, וזה בחיים לא קרה לי. אנשים, גם שהכרתי וגם שלא הכרתי, של, וואי, לא ידעתי שזה מה שאתה עובר. אתה מדבר על זה בצורה מאוד אינטליגנטית ורגישה, ומציג בצורה נקייה, כאבים שמאוד מפחיד לדבר עליהם. ביני לבין עצמי, והרגשתי שתמללת איזה משהו ברילזים האלה, בפודקאסט, משהו שלא היה מדובר ביני לבין עצמי בכלל, כאילו גם אני מתחבר לזה, אתה מבין? גם אני זה, אז מלא גם עניים כאלה, ועוד סוג תגובה שלא ציפיתי לקבל, זה מהאנשים שבחיים לא הייתי משייך אליהם את המאבקים האלה. חבר'ה רזים, חבר'ה חטובים, דוגמנים, דוגמניות, אתה יודע, אנשים כאילו שאתה אומר, בחיים, כאילו, אתה יודע, אין מצב שהם חווים את זה, והם חווים את זה, בטח. אותה, כאילו. התמודדות מתישה יכולה להיות. מאוד. במקומות האלה. מאוד. וכן, ובתוך הקטגוריה של האוכל, אתה יודע, הפרעות אכילה על כל מיני סקלות, שזה כמובן שונה ממה שאני חוויתי, אבל אתה יודע, ומלא שיתופים מאנשים שפתאום הרגישו בנוח לפנות אליי בהודעה, באינסטגרם. להגיד, היי, תשמע, זה ממש נגע בי. זה חלק מתופעות הלוואי, במרכאות אני אומר, כי זה נהדר. כן. של חשיפה מהסוג הזה, שאנשים מרגישים מאוד בנוח, הם מרגישים כאילו הם מכירים אותך, כי פתחת מקום מאוד כביכול עמוק ואישי, אז הם מרגישים מאוד בנוח לפנות אליך, כי אתה פתחת את הפתח הזה. כן. צריך לדעת לפעמים גם לסגור אותו. אז אני רוצה לשאול אותך, כאילו, אני חוויתי את זה על בשרי איתך, אתה יודע. איך אתה מתמודד עם הדבר הזה? אז תראה, קודם כל, בראש ובראשונה חשוב שהחשיפה תשרת אותי. בשלב מסוים הגבולות קצת יטשטשו אצלי. כן. ואז אתה גם מרגיש איזושהי מחויבות לעזור לאדם שצריך עזרה, כי הוא ראה איזה תוכן שלך שהוא מאוד הזדהה איתו. כן. והבנתי עם הזמן שיש לי מחויבות לא לעזור לאדם, כשאני מרגיש שזה על חשבוני, כשאין לי משאבים נפשיים לתת. ומצאתי את עצמי בנקודות מסוימות בשנים האחרונות בנתינה מחוסר, חבל על הזמן. כן. אתה יודע, מהות הנתינה מחוסר זה להזמין בן אדם למסעדה כשאין לך שקל על התחת, כן? ממש. והגעתי למצב שאני במינוס. מינוס של משאבים נפשיים. לקחתי הרבה הלוואות ממחר, ומאחר כך נשארתי בלי כלום. כן. וכשעושים דברים כאלה, כשאנשים כמונו לא קשובים למאזן הנפשי שלהם, אז זה לא נגמר טוב. נכון. כן. זה יכול להיגמר פשוט בתחושות קשות, בכבדות או בשימוש. כן. כן. לגמרי. כן.
זה ישר לקח אותי לשם. ממש. יש משהו אחרי שאתה מתרוקן ככה, אתה חייב איזה מטען זריז כזה. אתה יודע, איזה משהו כמה שיותר זריז, כמה שיותר זה. נכון. וזה סוג של איזה פרפרזה או וריאציה של המוח המסוכן. כאילו, דיברנו על זה הרבה, כחלק מהעניין הזה של אין לפני אחרי, אז גם אין ניצחונות אבסולוטיים. אין דבר כזה. מה גם שתשמע, צריך הרבה יהירות כזה לחשוב שאפשר באמצעות כלי כזה, שאומנם הוא מאפשר המון, אבל הוא גם שם אותך באזורים של סכנה. כן. אני נפגש עם אנשים יום-יום ומדבר איתם על סמים. אתה נשאר באזור מאוד מאוד מתרגר ומעורר מתח. נכון. באופן אבסורדי, אדם שלא מתעסק בתחום הזה ומתחיל את החיים החדשים, הרבה יותר קל לו להשיל מעליו כבר את הזהות של המסומם, של השמן, ולצאת לדרך חדשה. כן. אבל כשאתה שם את עצמך בספוט, שאנשים פונים אליך ומבקשים עזרה, ורוצים להתייעץ איתך, אז אתה נשאר בגראונד זירו כזה, ששם למוח המסוכן הרבה יותר קל להושיט יד ולתפוס לך בביצים. בטח. וכשהוא תופס לך בביצים זה אכזרי. ממש. כן. ובשניות. כן. אתה גם לא מצפה לזה. זה רגע אחד של יהירות, חוסר תשומת לב. זה כל מה שצריך כדי, בום. כן. להתגלץ' בזה שוב. אפשר גם לבנות כל מיני... סליחה. לא. אפשר לבנות, אפשר להתפתח. אבל ממש כמו כשאתה בונה שכבה ועוד שכבה, מדרגה ועוד מדרגה, בבסיס, וזה לאו דווקא חדשות רעות. בבסיס, המוח המסוכן נמצא שם כל הזמן. הדפוסים האלה בשניות, הרי כדי להרוס את כל השכבות שבנית זה בשניות. נכון. בשניות. לבנות לוקח זמן. כן. והיום אני מבין, אתה יודע, אני הרבה זמן התנגדתי לדימוי של החולה, של 12 הצעדים. אני עדיין לא משתמש בטרמינולוגיה הזאת, ואני לא רואה בעין בעין, אבל הבנתי את התפיסה הזאת יותר לעומק. זאת אומרת, אני עד עכשיו, הייתה לי איזושהי תובנה שעד היום היא נכונה במידה כזו או אחרת, הרי אין אמת אבסולוטית, היא גם נכונה, שאדם שתופס את עצמו כחולה, יש לו מה להרוויח, כי הוא מסיר מעצמו משהו מהאחריות, לדברים שהוא עשה, או לבעיות שיש לו. אבל מצד שני, אדם חולה יש לו המון אחריות. יש לו אחריות לטפל בעצמו. כמו אדם חולה סוכרת, כן? יש לו תמיד אחריות, הוא חייב לשים לב, מה הוא אוכל, ומה העניינים. אז אני מתחיל להבין שיש בעיה, יש בעיה עמוקה, שבכל רגע שלא נהיה בתשומת לב, אנשים כמוך וכמוני, נעבור איזשהו משבר נפשי, ולא נהיה קשובים לעצמנו, ולא נשתף, ולא נבקש עזרה, אז אנחנו מהר מאוד יכולים לחזור לאותם דפוסים. מהר מאוד. כן. יש בעיה. כן. זו באמת איזושהי סכנה שתמיד נמצאת שם, ומה שאני למדתי על עצמי, נגיד, בהקשר של האכילה, זה שתמיד צריך להיות ערניים לזה it takes one bad day או bad moment כזה, כדי לתת תקדים לעצמך. אתה יודע, זה למה אני לא מעשן סיגריות, אתה יודע, ever, כאילו אני לא, אתה יודע, העפתי את זה מהחיים שלי לפני המון המון שנים, עד לרמה שאני כבר לא זוכר את עצמי, אבל כן בשנים האחרונות, בטיול, בזה, אתה יודע, יש לך איזה רגע שאתה, יאללה, אתה יודע, שאתה שיקור וזה, יאללה, אני אעשה איזה סיגרה. ואני ממש זוכר את עצמי, בכל הכוח, כאילו, אתה יודע, היה איזה חבר, אמרתי, תגלגל לי, ואז שנייה אחרי זה אני תופס אותו, אתה יודע, את שלי על הכתף שלו, אני עושה לו, בחיים אל תקשיב לי שאני מאחד. לא משנה מה, אתה לא מגלגל, אתה לא, כלום, כאילו, כלום. גם לא, כלום, כאילו. כן. כי ידעתי שכל מה שאני צריך זה פעם אחת, לרסק את האחיזה הזו. את הגבול הזה. בדיוק. וזהו, נתתי לעצמי תקדים. אתה יודע, בעוד שבאמת לבנות זה כאילו עוד, אתה יודע, אתה מניח פה איזה לבנה, ועוד, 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 ולאט לאט אתה עושה איזושהי תמונה שעד שהצדדים מתחברים. זה לוקח הרבה יותר זמן. כן. תראה, אני אומר לחבר'ה שלי, שעשו תהליכים מאוד משמעותיים, שבין היתר הם הצליחו להימנע מעישון קנאביס. כן. תקופות ארוכות, אחרי שנים של עישון יומיומי. אז אני אומר להם, אתם רוצים לעשן ג'וינט? אוקיי, אם נפשט את זה, יש 3 אופציות. 1, שתעשנו ויהיה לכם נורא כיף. ואתם תסתפקו בחוויה הזו, תמסגרו אותה כחוויה נקודתית, תמשיכו כמו איזה בינג' כזה נקודתי של אכילה. אופציה שנייה, שאתם תרגישו חרה עם זה. אתם תיזכרו
למה יצאתם לדרך הזאת מלכתחילה? למה זה דפוס שעשיתם הרבה מאוד מאמצים כדי להימנע ממנו? כן. ותמשיכו בדרך. אופציה שלישית זה שאתם תחזרו ללופ, ואתם, זה יכול לקחת אתכם לשנים של שימוש, ולפגוע בכם, ולהרוס אתכם. אחרי תהליך כל כך מטורף שעשיתם, אתם רוצים לקחת את הסיכון ולבדוק את זה, לכו על זה. מסוכן מאוד. אנשים חושבים שאפשר להתניע, אתה יודע, זה גם במשקל זה ככה. כן. אוקיי, אז הנה, עשיתי תהליך של חודשים, השלתי מעליי כל כך הרבה משקל. אז יאללה, אז פעם בחודשיים, פעם ב3 חודשים, אני אתן איזה בינג' חסר תחתית. כן. ואז אתה מבין שאתה חוזר ללופ. בדיוק. כל כך מהר, כאילו לא עשית כלום אף פעם. בדיוק. אתה יודע, אנשים כל הזמן אומרים לי, יש איזו תגובה אוטומטית לזה שאני אומר להם שאני בקיטו. מה, ובלי פחמימות, ובלי סוכרים, ולא בא לך מדי פעם, כאילו זה, וכך, זה בריא, אתה יודע, אתה עושה לך איזה פרוסה עם נוטלה, כאילו. אני אומר לעצמי, כמו שאין פרטים קטנים, שאתה בונה משהו, כל מה שצריך זה הפרוסת נוטלה הקטנה הזו, כדי להדליק לי את כל האזורים הנוירונים במוח, כדי להיכנס לאיזה קרב עם עצמי. ואני אומר, תשמע, יכול להיות שהתזונה שלי נראית קיצונית לאנשים, אבל כשאני מסתכל על איפה הייתי פעם, אני אומר, גם זה הקיצוני. וזה מה שנמצא בצד השני של זה. זה תעשייה ענקית שעושה הכל כדי להרוויח כסף, מזה שאני אשב ביום שבת ואזמין וולטים. ברור. מי אני נגד זה? מי אני נגד זה? וכל פעם שיש את הבן אדם הקטן שבא ומצליח, זה לא שאנשים מנסים, אתה יודע, הם מנסים לעשות טוב, הם מנסים לתת לך משהו שעושה להם טוב, כאילו, חלילה לא באים בכוונה רע. אבל זה כל הזמן להזכיר לעצמך, לא, זה רגע אחד קטן של איזו התגלשות לא מודעת. כן. אתה לא כמוהם. פה יש בעיה, בן אדם גם צריך להכיר את עצמו. אני חווה את זה המון עם האלכוהול. כן. אני עושה מאמצים להימנע גם משתיית האלכוהול בימים האלה. כן. ואנשים יבואו, נו, כולה דרינק אחד, מה, כולה צ'ייסר, כולה זה. כן. בעולם שלהם זה צ'ייסר. כן. בעולם שלהם זה צ'ייסר. אני, זה יכול להביא אותי ל3 ימים ללא שינה, ולך תדע, להרוס את הזוגיות, להרוס את כל מה שבני. אני יכול לזמבר את החיים שלי, בגלל חוסר תשומת לב עם כמה צ'ייסרים. בדיוק. בסה, עצוב. הייתי מעדיף לא להיות כזה, ולפעמים ניסיתי גם לספר לעצמי שאני לא כזה. כן. לעשות זה קצת כמו, אתה יודע, לעשות אידיאליזציה כדי... בסוף האידיאליזציה הזו מאפשרת, למה אני עושה אידיאליזציה לדברים, או מסתיר דברים? רק מסיבה אחת. כי אני לא מוכן לוותר על זה. כי אני לא מוכן לעשות שינוי. כי אני רוצה להמשיך לאכול בסתר מה שאני רוצה. בדיוק. רוצה להמשיך לעשות סמים. בדיוק. זאת הסיבה, לא לספר לאנשים. כן. כזה מוח מסוכן. כן. בסוף איפשהו גם ההסתרה היא לא, אליו דווקא, יש בושה בינינו לבין עצמנו, אבל כשאנחנו מסתירים אנחנו נמנעים מלהתבייש באמת. נכון. מול קבל עם ועדה. כן. זאת אומרת, אדם ביישן הוא אדם שנמנע מלהתבייש. הוא עושה המון מאמצים כדי להימנע מלהתבייש, זה פעולה. כן. ממש. כן, זה גם פעולה שיש בה המון אמת. קח לדוגמה ילד שמתבייש, אתה רואה את זה עליו בשנייה. וזה אחד הדברים האמיצים דווקא שאתה רואה ילד שמתבייש, כי הוא בא ואומר לך, לא נוח לי עם המצב שאני נמצא בו, אבל זה המצב שאני נמצא בו. ילדים לא מתוחכמים מספיק, בשלבים מסוימים, כדי להגיד, אני מתבייש, אז אני אעשה משהו אקסטרווגנדי וגדול כזה, ואתה יודע, ואף אחד לא יאמין שאני בכלל מתבייש בפנים. כן. הם פשוט מתביישים, כאילו, שזה דבר הכי יפה וכן שיש. נכון, זה מתוק. כן, אז אתה גם יכול לגעת באמת, אתה מתבייש, אתה יכול לגשת לזה, יש משהו שאפשר לעשות עם הדבר הזה. כן. והמטאפורה הזו היא תומנת בחובה, אתה יודע, אחד מהשורשים של התהליך הזה, כאילו של ההסתרה מונעת ממך להציג את עצמך עם עטוף באמת לעולם, ואז כל הניסים והנפלאות של חמלה, ותקווה שהמצב יכול להשתנות, ותמיכה, שאנשים ידעו לתת לך. אהבה, הזדהות. כן, כל הדברים האלה עפים, once אתה מסתיר את זה, ואתה גם לא שולט בזה, זאת אומרת, יש מנגנון שלישי, בעיניי זה כאילו בושה אינרנטית פנימית, עטופה בהסתרה, וכל זה עטוף באיזושהי הדחקה מסוימת. אתה מבין? זאת אומרת, זה כל כך, אם אני מדמיין את זה כאיזה חדר, את הנפש שלי נגיד באותה נקודה, אז זה מוסתר ועטוף, ובפינה של הפינה, אתה יודע, מודחק, מורחק. אם אתה לא מביא את זה, אתה יודע, לך שמישהו אחר ימצא את זה, כאילו, אתה מבין? ההסתרה הזו היא משקפת באופן חד משמעי את זה שאתה מתנהג
בצורה שלא תואמת את עולם הערכים שלך ואת המצפון שלך. כן. מה אני צריך לעשות כדי... אם אני עכשיו רוצה להשתמש בסמים בסתר, שאף אחד לא ידע, גם הסמים עצמם מטשטשים משהו במצפון ובתפיסת העולם. אז אתה מבין, יש סיבה שאני לא רוצה שאנשים אחרים ידעו את זה. כי הם ישקפו לי את מה שגם אני חושב על הדברים האלה. הם ישקפו לי מקום שבו אני פועל, לא בקשיבות, לא את הערך העצמי הנמוך שלי, את אפס משמעת עצמית. אדם אתה יודע, כן. שאני פשוט לא רוצה להיות. כן. זה לא נכון, לא רוצה. אדם שאני רוצה להיות, אבל אני מאוד לא גאה בו. אם לא הייתי רוצה להיות, פשוט לא הייתי. כן. ביירון קייטי אומרת, אנחנו לא עושים כל מה שאנחנו רוצים, אבל מה שאנחנו עושים זה מה שאנחנו רוצים. בסוף, אם אתה בוחר להסתתר ולאכול, אתה רוצה לעשות את זה. נכון. אתה רוצה לעשות את זה. כן. יש משהו מאוד כיף וחסר אחריות בזה. כן, יש מלא להרוויח מזה. כן. בוא'נה, אתה יודע, אתה לא צריך להתאמץ. עזוב שזה סוחט ממך את כל האנרגיות של החיים שיש בך, אבל וואלה, אם אני אמשיך לעשות סמים לבד בבית, אני לא אצטרך להצליח בחיים, אני לא אצטרך שיהיו לי מערכות יחסים משמעותיות, זה אומר שאני לא אצטרך לעשות מאמץ, אני לא אצטרך לשים לב, כן. אני לא אצטרך לכאוב, אני לא אצטרך להרגיש. על הדרך אני אפספס את העניין הזניח הזה שנקרא חיים, התפתחות, אהבה, כן? הדבר השולי הזה. כן, הדבר השולי הזה שנקרא החיים שלי. כן. ינזול לי בין האצבעות. כן. אבל לפחות אני אוכל להגן על עצמי מפני הכאב. נכון. איזה יופי. יש מה להרוויח. כן, זה פטור מהתמודדות. כן. פטור מהתמודדות, התפתחות. כן. אתה יודע, אצלי, אני חושב על הרגע הזה המון של מה היה... מה גרם לי לוותר על השוקולד הזה שאני כל כך אוהב. אני רוצה לקחת אותך לרגע שבו התחלתי עם הקיטו, אבל יותר מזה, כאילו הרגע שבו זה התחיל מבחינתי, כי אצלי זה כן, אני חווה את זה ברגעים בינאריים. הייתי עם חבר ממש טוב, ואמרתי לו, אני מתחיל את האתגר השבועי הזה של הקיטו שף, ואני רוצה לתת לך את השקית שוקולד שיש לי. אתה יודע, כל יום הייתי מביא שקית שוקולד. עכשיו אני מוציא לו שקית, אתה יודע, אר של קינדר בואנו ומרסים, כמות, כאילו, עושה לי, מה, אחי, תכננת עם הולדת, כאילו, מה זה הכמות הזו? כאילו, אמרתי לו, כן, תשמע, זה היומית שלי, כאילו. וואלה. זה משהו שהייתי מפרק ביום. וואו. כן, זה ואיזה בקבוק זירו, ואתה יודע, כאילו, משהו קיצוני. ואני זוכר את הפרצוף שלו של, וואו, מה אני אתן את זה לאחיינים שלי, זה חודש שיקח להם לפרק את זה, אתה יודע, כאילו, שיט כזה. וזה היה מאוד רגוע, זה היה כזה מקום של, לא, אחי, אני נותן לך את זה, מקסימום תמיד יכול להזמין עוד אחד, כן, אבל אני נותן לך את זה כי אני ממש רוצה להתמסר לדבר הזה שאני מתחיל. יום למחרת, ביצים, סטייקים, אתה יודע, ודרך נהדרת שאני יודע לדבר עליה. אבל אני זוכר שהיה בי איזה רגע שעשה שלום עם עצמי סביב הפרידה הזו, כי זו הייתה פרידה מהשקית הזו שמסמנת את יש לי פה לפחות שבוע שאני לא אזמין עוד שקית כזו. קצת כמו להיפרד מאקסיט שלא עושה לך טוב. מבת זוג שלא עושה לך טוב. קשה. כן. ואני זוכר שמה שעשה אצלי את הטילטינג פוינט הזה, זה שהגעתי לכזה לואו בוטום, אתה יודע, לכזו כאילו רצפה ודאון, שאמרתי לעצמי, יותר כואב לי באמת להישאר במקום הזה. זאת אומרת, אתה יודע, ששואלים אותי ושואלים, כן, על השינוי ועל הזה, אתה יודע, משהו שכל הזמן תופס אותי זה חייבים, אני הייתי חייב להגיע לתחתית מאוד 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 הרסנית עם עצמי, כדי שיהיה לי את הכוח ואת הפחד, לא פחות חשוב, את הפחד, להיפרד מהשקית שוקולד הזו. והייתי צריך שנים לעשות לעצמי רע, כדי שאני אוכל להגיד לשקית הזו שלום, ולפנות הדרך למשהו אחר, ולהתמסר אליו בצורה מיליטנטית וקיצונית, כן. שלי זה עשה מאוד טוב. אבל יש פה גם אלמנט של לרתום את עצמך גם דרך פחד, ולא רק דרך תקווה. כן, ברור. צריך את השני כוחות האלה. הפחד הזה חייב להתבסס על התקווה. כן. כי אם אין תקווה שמחוץ לבור הזה יש משהו ששווה את הטיפוס החוצה ממנו, אז אתה לא אתה תגיד, איזה באסה, לא נעים לי פה, אבל it is what it is. כן. כי המוח המסוכן מנסה להגיד לך, תשמע, אין שם שום דבר למעלה ששווה את הטיפוס, וגם אם יש, אין לך את הכוח לטפס החוצה.
אבל כשאתה מגיע למסקנה שאתה מוכן, הרי הצעד הראשון הוא שבן אדם יאמין בעצמו. אתה צריך להאמין בעצמך שאתה מסוגל לקחת את עצמך החוצה, אחרת אתה תשלים עם מר גורלך, ולא נעים ככל שזה יהיה, תישאר שם למטה. כן. כי אתה לא תעשה מאמץ שדורש ממך כל כך הרבה אנרגיות וכוונה והשתדלות, אם אתה לא חושב שיש סיכוי סביר שזה יצליח. נכון. אתה מאמין בעצמך. נכון. אני יכול להבין גם למה. אגב, תדע לך, אין קרמה טובה בלתת שיט שאתה רוצה להיפטר ממנו לבן אדם אחר. אני אומר לה, כן, כי יש לי כל מיני חבר'ה שהם רוצים לתת את הוויד שלהם לאנשים אחרים. כן. שהם יקנו את השיט שלהם, תזרקו את זה לפח. כן. להעיף את זה. כן, אחרת הפח זה אתה, או במקרה הזה החבר שלך, כן? ממש, נכון, לא חשבתי על זה. אתה מבין? נכון. אבל העיקר שעשית את המערכת. נכון. כן, לא, גם ספציפית זה באמת היה חבר שאתה יודע, כל כך, כאילו, הוא יכל להעיף את זה אלף עזאזל, אתה מבין? זה בן אדם עם כוח רצון מטורף, וזה לא... אבל אני מבין ממש למה אתה מתכוון, זה כאילו נכון, לא חשבתי על זה ככה. שמע, יש פה פרידה אמיתית. כן. פרידה, אתה יודע, יש אנשים שעושים איזו רומנטיזציה לפרידות מסוימות, כן. שזהו, הגעתי לרגע ואני בשל, ושהיא תלך לדרכה, והוא ילך לדרכו, ושניהם יהיו מאושרים. כן. בעיניי זה בולשיט, לפחות בחוויות שלי. אין לי פרידה שהייתה כזאת. כן. כל פרידה, יש כאב, ויש געגוע, ויש מחשבות שניות, ויש גם התחדשות והתרגשות, כן. הכל ביחד. כן. אני חוויתי את הפרידות האלה כפשוט רצף של כאב, אתה יודע. וואלה. כן, כאילו, כשאני חוזר לאותו רגע, אני ממש מדמיין את זה, זה אצלי המון מנגנון של פחד. אולי ככה כי חוויתי את הפרידות האחרונות שלי, אבל גם הפרידה נגיד מבת זוג מסוימת שמאוד אהבתי, אבל לא עשינו אחד לשנייה טוב, וגם הפרידה מהשקית הזו. מתי הייתה הפרידה מהשקית? אני חושב שזה היה באזור אפריל של שנה קודמת. וואו. כן. אני נראה לי עושה איתו באזור השנה וחצי כמעט, שזה, אתה יודע, וואו בעיניי, והכל התחיל מהפרידה הזו מהשקית, וכניסה לאתגר שבועי כזה של, יאללה, בוא נעשה שבוע בלי פחמימות וסוכרים, כאילו. והתמסרתי לדבר הזה, כאילו החיים שלי תלויים בזה. גיליתי שהחיים שלי באמת היו תלויים בזה. השבוע המהמם הזה, שעם כל הקשיים, באמת, היה מדהים, כי גם עטפו אותי ממש טוב, וגם להיות בן אדם בעודף משקל מטורף, ולא לאכול סוכר ופחמימות שבוע, עם כל הסימני גמילה, זה מדהים. זה קשה מאוד. כן. כן. אני תוך יומיים, כאילו, הגוף שלי הרגיש זבלה בגלל דברים מסוימים, אבל הרגיש מדהים. קוהרנטיות מחשבתית. אתה יודע, הרגשתי את הגוף שלי אומר, תודה. מה? הוא אומר לי תודה. ואתה יודע, אחרי זה התמסרתי לחודש של ממש קורס קיטו כזה, של קיטו שף, וזה ממש, אתה יודע, שאוט להם, זה הציל לי את החיים. וואו. כן, המעטפת הזו. אני כל הזמן אומר להם את זה, ואני ממשיך להגיד את זה. תודה ענקית, כי זה כאילו באמת, אתה יודע, זה היה כלי רכב שחיכיתי לו 30 שנה. אני כל החיים שלי מתעסק עם הדבר הזה, והייתי בכל דיאטה ודיאטניות you name it, כאילו. אתה מקפיד על זה? מקפיד על זה ברמות. חשוב מאוד. כן. אין פרטים קטנים, אין, אתה יודע, אין אצלי, אין נפילות, אין קידוחים, אין משהו שלא צריך, אין. כאילו זה הכל או כלום, כל הזמן, כאשר נותנים לך את הכלים לצאת ולהיכנס, זאת אומרת, אני לא בקיטוזיס עכשיו שנה וחצי, אבל הם קוראים לזה קיטו שפוי, ואני מאוד אוהב את זה. כי נותנים לך, אתה יודע, עשיתי קורס עומק אחרי זה של איך לצאת, איך לשלב את זה עם ספורט. אתה יודע, איך להרחיב שנייה את הגבולות גזרה בצורה שיש לך נשימה, איך לתכנן שנה, כאילו מראש בתוך התזונה הזו. ונותנים לך כלים יפהפיים, ואתה רואה פתאום כמה חופש יש לך במסגרת, ואתה בעיקר מסתכל לך ואומר, מה הייתי אוכל? מה זה החרא הזה? אתה יודע, מה זה? כאילו, מה זה הגועל נפש הזה? ואיזה ספייקים הייתי... כאילו, אתה פתאום מסתכל על החיים בלי שיש לך קרבים כל שנייה וחצי. ואני לקחתי את זה לקיצון, אבל אני בטוח שאת ההתנהגות האינרנטית יש בכולם. בסדר? את הספייקים, את הקרבים, אוקיי, סיימתי לאכול, מה אני אוכל עכשיו? אתה יודע, אני הקצנתי את זה, אבל זה נפוץ את זה לכולם. כל מי שחשקה נפשו בפרוסת נוטלה, אתה יודע, בסוף היום, כאילו, אחרי העבודה. אתה מתחיל להרגיש את ההשפעה של הסוכרים המרוכזים האלה עליך, רק אחרי שאתה מפסיק או מפחית באופן משמעותי. כן. קצת כמו שאני, אחרי תקופה ארוכה שנמנעתי מעישון וויד, אז ישנתי כמה שחטות מאיזה ג'וינט, לפני כמה שנים. בואנה, חטפתי כזאת סט לחרבות. אמרתי, לא יכול להיות
שאת החומר הפסיכואקטיבי המטורף והחזק הזה, אני, כמה שחטות האלה הייתי מעשן כל יום, כל היום, במשך שנים. עשיתי לעצמי פיריה מהמוח, גמרתי על עצמי. ככה גם עם הסוכרים, אגב. כן. כי אני הייתי אוכל המון סוכר. אפשר לראות בפרק 3 של נקודת יציאה, שאני מגיע לנטורופטית שם, והיא רואה את הבדיקות דם, היא אומרת, אתה אומנם רזה, אבל בדיקות דם של אדם בעודף משקל רציני. כן. אז התחלתי לראות אתה יודע, המנצ'ים הליליים, חסרי התחתית האלה, שאיך אני אומר, היה לי פס ייצור של 6:45 במיוחד בשבילי, אחי. בוא'נה, אם אני מגזים שוקולדים בלילות, וזה קורה, לא הרבה, אבל זה קורה, אני מרגיש את ההנגובר למחרת. בדיוק. זה ממש הרסני. וגם עם סמים, צריך מאוד להיזהר עם הפעם ב הזה, עם המינונים אם זה באמת פעם ב, אוקיי. קודם כל אמרנו, זה מאוד מסוכן. אתה לא יכול לדעת אם הפעם האחת הזאת לא תזיז את האזימות של הספינה למקום אחר. בדיוק. כן, אתה לא יכול לדעת. אבל אם זה פעם בפחות מדי זמן, אתה פותח את המערכת, אתה מדליק את המערכת הקנבינואידית, למשל, המשכת, פתאום הקרייבים חוזרים, פתאום דפוסי חשיבה שנלווים לשימוש הזה, במקרה הזה בסוכר, גם הם חוזרים. כן, כן. אז פעם איך אני אומר, יש לי את החבר הזה, יובל, שפעם יכול פעמיים בשנה לעשות MD, ועוד כמה פעמים בשנה לעשן שחטה, הוא יוצא לבר מעשן קופסת סיגרות, למחרת הוא לא מעשן יותר. כן. אחלה יובל, אבל מה הקשר אליי? בדיוק. אני לא יובל, אחי. כן. אני צריך לעבור שנים ארוכות, הרסניות מאוד, כדי להבין שאני לא הוא. כן. אין לי יכולת לבסט את ההתנהגויות האלה. כן. בארץ צינית מאוד. וזה מצריך כנות גדולה בינך לבין עצמך כדי להודות בזה, כי יש כאילו זה נורמליזציה שאני הייתי עושה לעצמי. כן, יש את האנשים האלה שמתנהגים כמוני, אבל הם מצליחים לשלוט בזה. אז אולי גם אולי הפעם אני אהיה כזה. אז הנה, זה הצדיק לי איזה וולט מסוים. או איזה שימוש מסוים. כן. אתה יודע, וזה עוד תירוץ. כאילו, עוד איזה תירוץ מדחיק. של יאללה. יש איזה מאפיינים בעייתיים, אתה יודע, סמים ואוכל יכולים לבוא מאותו מקום, באמת לשבת בדיוק על אותם מקומות רגשיים, אבל יש להם מאפיינים כל כך שונים. קודם כל זה שאי אפשר להסתיר את ההשמנה. שימוש בסמים, הרבה פעמים גורר אחריו הרבה מאוד מאמצים מיותרים של טשטוש והסתרה. נכון. לא רק של השימוש עצמו, אלא גם כל הטיפות וזה, ולפעמים שימוש גורר שימוש, כי אם שתיתי יותר מדי, אז אני אעשה אולי פס של קוק בבוקר, ואז אני אהיה ערני, ואז, אתה יודע, אתה צריך כל הזמן לנסות לשמר את האירוע הזה שמן הסתם הולך למטה. אבל דבר שני, גם הלגיטימציה שיש לאוכל היום, היא ב-level אחר. כן. זאת אומרת, אתה מבין, אתה בעצם זה שאתה עושה סמים, בטח סמים קשים יותר, זה כבר כאילו כתוב על הקיר באותיות גדולות ולבנות בדרך כלל, שזה לא סבבה, שאתה במקום לא טוב. כן. פה אתה יכול ככה לאכול את דרכך תקופה ארוכה מבלי שאתה אפילו. יש למוח המסוכן הרבה סיפורים לספר לך שהכל בסדר בעצם. נכון, נכון. ועם כל ה-PC, אתה יודע, וההתנהגות האובר עדינה הזו, אתה יכול להתרחק מעצמך והחברה רק תחזק את זה. אפשר לשאול אותך שאלה? בטח. אפשר להיות שמן ומאושר? לדעתי כן, אבל, וזה אבל חשוב, כדי להיות מאושר אתה צריך להיות בשלום עם עצמך. כשאני מאסס, כשאני עונה על זה, כי זה פוגש אותי במקום שאני לא רציתי להיות שמן. אני חוויתי את עצמי כבן אדם רזה, אבל שוב, זה לא עניין של המשקל, אלא בן אדם רזה בעיניי היה שווה בן אדם עם ביטחון, בן אדם שאין לו בעיה לשלוח יד ולהשיג את הדברים שהוא רוצה, בן אדם שגאה בעצמו, בן אדם שהוא בבריאות טובה עם עצמו. יש אנשים שהם בעודף משקל שמצליחים לקהל את כל התכונות האלה. אני הכרתי אישה שהיה איזה ניתוח שעשה איזה משהו בגוף, איזה chain reaction, היא לא יכולה להיות רזה, הבחורה בכושר יותר טוב ממני וממך, כאילו. כן, זה לא פשוט, כי אתה בכושר מטורף, אני לא. אבל היא בכושר מטורף. אתה יודע, והיא שומעת על התזונה והכל טייט, ואין משהו בלוטת ריס, לא זוכר מה היה שם, כאילו באמת.
ולא הצלחתי להכיל כאילו את האירוע הזה, את הדואליות של מצד אחד היא שמנה, ומצד שני היא בריאה, אתה יודע, ברמות ומאושרת, ואתה יודע, היא עשתה שלום עם עצמה, כי אין מה לעשות, זה כנראה לא ישתנה בשנים הקרובות, אם בכלל. אז נגעת פה באיזה קונפליקט, כי בראש שלי אפשר להיות שמן ומאושר, אתה יודע, כי ההגדרה של מאושר היא לא אוברלפינג על הדבר השמן, אבל אצלי היה איזה דיסוננס, כי השומן נבע מדברים לא בריאים ולא טובים, אתה מבין? שים בצד את העניין של מה השומן עושה לגוף, מה עודף משקל עושה לגוף. שזה מקום שאם אתה חייב להיות בו, אז אתה יכול למצוא בו את האושר, אם אתה מתאמן ואוכל טוב ושומר על עצמך וזה. אבל במערכת האמונות שלי, אם אתה בעודף משקל, וזה ממקום לא טוב בינך לבין עצמך, אתה לא תהיה מאושר. אני לא אהיה מאושר. אתה מבין? זה לא מסתדר לי, כאילו. אבל כעודף משקל אצלי בא ממקום של בחירה. וזה לא קרב שכולם יכולים לנצח להשיל את הקילוגרמים. תאמיר רפואיים וכאלה. אז יש תקדים שבו אתה יכול להיות מאושר ושמן, אבל במערכת האמונות שלי כלפי עצמי, לא. אתה רוצה להיות בטוב? כשאתה תעשה לעצמך טוב, הדברים, זה ישיל את עצמו. אתה מבין, כיוון? ישיל את עצמו. אני לא אוהב את כל הפוד פורן והשיט הזה, כאילו, אתה יודע. אני חושב שהאינסטגרם וכל הסושיאל ותאגידים עושים מיליארדים מלגרום לי להתחרמן מאיזה ריל של אוכל. יש בזה אומנות, אבל בסדר, יש בה המון דברים אומנות, גם בנגרות יש אומנות. אתה לא רואה אותי, צריך עכשיו, אתה יודע, מרכיב שולחנות. תעשיות שעושות הרבה כסף, ונלחמות מאוד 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 חכם, בי, ובתשומת הלב שלי. ואני לא קונה את זה. אתה מבין? אז אני על עצמי יודע להגיד, אני לא אהיה שמן ומאושר, לצערי. ניסיתי, לא עבד לי. כל עוד העודף משקל מגיע מדברים שהם לא בריאים. מחר אני אעשה ניתוח ובלוטת הדרזה שלי תדפק ואני אצטרך להיות שמן, אתה יודע, לא משנה כמה טייט אני אהיה עם החיים שלי. אני אמצא את הדרך להיות מאושר, אני מקווה. אבל זה פחות או יותר אחד התקדימים היחידים שאני יכול לחשוב עליו. ולראיה, תשמע, אתה רואה מלא חבר'ה שיורדים במשקל. חלקם עדיין מבולבלים ולא מוצאים, לא הצליחו לבנות, תכף נדבר על זה, על הבנייה ולא רק על ההריסה. אבל מלא חבר'ה אחרים, מה זה מבסוטים על החיים? אתה יודע, מה זה מבסוטים? קשה להיות בעודף משקל ולהתלבש. יש בזה משהו יותר קליל שאמור לאפשר, זה קצת כמו להפסיק לעשות סמים. כן. אם זאת תהיה המהות של התהליך, אז אתה לא מרוויח מזה הרבה, אבל אם אתה מוריד במשקל כדי להיות בצנועה, כדי, אני יודע מה, כן. להיות יותר בנוכחות, יותר קליל, יותר בקבלה, יותר מבסוט מעצמך, ואתה עושה דברים, ומרגיש טוב. כן. אתה חושב שאפשר להיות בשימוש יומיומי של סמים כאלה ואחרים ולהיות מאושר? אז אולי מאושר זה באמת מילה שקשה לעבוד איתה, להיות שמח נגיד, זה מילה יותר פרקטית. כן. עד גבול מסוים. עד גבול מסוים. כשבן אדם שאומר על איזושהי אמונה ותקווה, וגם אם המצב כרגע לא טוב, הוא לא מתבוסס באיזה הלקאה עצמית, איך אנשים לפעמים אומרים לי, אני מאוד מאוכזב מעצמי, שישנתי אתמול, אחרי כמה חודשים של גמילה. ולפעמים זה הפוך. זאת אומרת, אתה לא מאוכזב מעצמך כי ישנת, אתה ישנת כי אתה מאוכזב מעצמך. אתה מבין? כן. אז אני חושב שהשמחה הזאת היא לא תלויה בשימוש. להפך, הרבה פעמים היא הסיבה לשימוש. כן. אז אפשר להיות בשימוש ובאמת לנשום איזה קבלה ואמונה ותקווה, אבל זה צריך להיות מלווה בסופו של דבר במעשים. אם יש בן אדם שבמשך שנים תקוע בלופ הרסני ופוגע בעצמו, ולא חווה אהבה ולא מתפתח, קשה להיות שמח בתוך המקומות האלה. כן, כי אני חושב שכמו שאתה אומר, קשה להיות שמח כשאתה בתלות שהיא לא טובה ובריאה לך, או בכלל בתלות, כי כששאלת אותי את זה, אתה יודע, זו שאלה לפודקאסט שלם, כאילו לא לפרק, לרשת של פרקים על פודקאסט. האם אפשר להיות שמן ומאושר? כי יש בה המון דברים שצריך לפרק שנייה ולהרכיב. כשאנחנו מדברים על מוטיבים של שימוש בסמים ושימוש באוכל ועלייה במשקל, המקבילה תהיה שימוש יומיומי.
לכן זה לקח אותי לשם, לשאלה הזו, כי כאילו, כשאתה בעודף משקל, אתה בשימוש יומיומי, אתה לא יכול לאכול פעם ולהיות בעודף משקל. זאת אומרת, יש משהו מחוץ לגבולות מה שבריא לך לגוף, שאתה חושף את הגוף שלך אליו כל יום. נכון. אתה מבין? זה לעשן, לא יודע מה המטאפורה, אבל זה, אתה יודע, זה לעשן כל יום. זה לעשות באמפ כל יום. זה לעשות משהו שלא בריא לך ולא טוב לך, אבל באופן יומיומי. רק אז הגוף נכנס לעודף ממשהו. זה גם להתמודד עם דפוס שאתה לא רוצה, לא מעוניין להיגמל ממנו. בדיוק. כן. ונראה לי אני יודע להגיד על עצמי שכשאני הייתי שם בחשיפה יומיומית, אתה פוגש את התלות באופן יומיומי. אין שם אושר. אין שם שמחה אמיתית, אתה מבין? כי מצאתי את הדברים האלה בניצחונות, כמו שאמרת, עם הגירוי והתגובה. זהו הגיבור הכובש את יצרו. זה באמת מייצר אושר, אחריות אישית, עמידה בה, לקחת על עצמך את העול הכי כבד שאתה יכול לקחת בינך לבין עצמך, בינך לבין המשפחה שלך, בינך לבין הקהילה שלך. יש משמעות לדברים האלה. זה בעיניי זה הלוחות הברית של הנפש שלנו, כן. ושם האושר נמצא. אין שם אהבה. אם ויקטור פרנקל דיבר על אהבה כיכולת של האדם האוהב לראות את היכולות הגנוזות שמן הראוי שיבואו לידי מימוש באדם האהוב, אז כשאתה לא רואה את היכולות האלה בעצמך, או לא עושה שום דבר כדי להביא אותן לידי ביטוי, אתה לא אוהב אותך. כן. במקום הזה אין שמחה. שמחה מבוססת על אהבה. נכון, נכון. קבלה, על תקווה, אמונה, כאלה מילים. כן, נכון. איך ייווצר שם אושר? לא יכול. מה הקרקע שנתנו לו לצמוח בה? נכון. אהבה מביעים במעשים בסוף. כן. בדיוק. אם אתה עושה דברים שפוגעים בך, קשה לך מאוד יהיה להאמין בזה שאתה אוהב אותך, גם אם אתה תגיד לעצמך איזה מיליון פעם. כן. להיות בקשר הרסני עם עצמך, זה בעיה. שם אי אפשר להיפרד. אי אפשר. כן. נכון. כן. יש אבל שיח כזה שאתה אומר, מצאתי את עצמי במקומות מאוד נמוכים, אומר את זה לעצמי. כן. שאני יודע שאני מתנהג בצורה שפוגעת בי. אני יודע שאני חי חיים שהם לא מתכתבים בשום צורה ואופן עם האדם שאני רוצה להיות, אבל אמרתי, אוקיי, כרגע זה ככה, זה מה שהיה עד עכשיו, העבר השגחה פרטית, העתיד בחירה חופשית, not for long, motherfucker, אתה מפה הולך לצאת. הולך להיות לך טוב. איך אתה תעשה שיהיה טוב? זאת אומרת, גם במקומות הנמוכים והחשוכים אפשר לייצר אפילו גבעול דקיק של דיאלוג פנימי מאוד מאוד חיובי. נכון. זה אין ייאוש בעולם כלל, באמת. אין. אבל... אין. כן. זה משהו שנראה לי חשוב מאוד, אתה יודע, להדגיש לנו, כל מי שמאזין, יש בתוך התהליך הזה, לא משנה איפה כל אחד נמצא, כי זה תהליך אינסופי, וכל אחד יש את הנקודה שלו. יש את האלמנט של אמונה, שהוא עצמאי, והוא בלתי תלוי, וחייבים להביא את זה. אותה אמונה שאתה ואני יכולים לשבת פה, ולדעת שלא ייפול הגג. אתה צריך אמונה מסוימת, כאילו, כל הזמן. אתה עובר בכביש. ואותה אמונה צריכה להיות שם במקומות הכי חשוכים, בטח במקומות היותר בהירים, אבל אין תחליף לזה. זאת אומרת, השינוי אצלי התחיל איפשהו במיקס של אמונה ומיקס של פחד. אמונה שיכול להיות יותר טוב, ופחד שבהחלט יהיה יותר רע. כן, בהחלט. הפחד הזה הוא מצוין. כן. הפחד מזה שאני יודע שאם אני אחזור לשימוש, בת הזוג שלי כנראה תזרוק אותי, ואני אפסיד מלא כסף, ואני אתנהג כמו בן זונה, ולא יהיה לי קשרים טובים עם המשפחה שלי, ואני אפגע בבריאות שלי. זה יופי, זה אחלה. אבל אני עדיין צריך להאמין שאוקיי, זה התרחיש הגרוע, אני צריך להאמין שיש תרחיש טוב, ולהאמין שאני מסוגל לעשות את הדרך אליו. כן. זה גורם לי למדל את המרכיבים, או את התבשיל הזה שבונה את החץ קדימה. תוך כדי שדיברת זה צף לי. הקטגוריה של הפחד היא שייכת להרוס כשצריך להרוס ולמנוע הריסה. והקטגוריה של האמונה היא מייצרת לנו את הוויז'ן הזה שלוקח אותנו קדימה. זאת אומרת, זה משהו אחד לא להרוס את מה שבנית, אבל זה משהו אחר להמשיך לבנות. וזה סוג של שני כוחות של פועלים שאני רואה אותם כמוטיבים רצים, אתה יודע, מתחת לכל השיח שלנו, של הכוח, של הפחד והאמונה, והמיקס היפה הזה ביניהם. כן. של כמה זה מוציא אותך, שומר ממך לא להרוס, אבל גם מניע אותך קדימה. ואלה השחקנים המובילים שבלעדיהם... פחד ואמונה, אומץ, כן. אתה יודע.
אתה צריך לשאול את עצמך לגבי הפחד שלך. האם הוא מנהל אותי כרגע ומונע ממני להתקדם ולפעול באומץ, כמו הפחד מלהפסיק להשתמש בסמים. כן. יש שם פחד אמיתי, אבל זה פחד שלא היית רוצה להתנהל על פיו. כן. מצד שני, יש את הפחד מלהישאר שם. שזה פחד, איך אני יודע שזה פחד חיוני? כי הפחד הזה גורם לי לפעול באומץ, לטפס החוצה, להיות בתנועה, לעשות שינוי, להתפתח. כן. אלה הפחדים שאני רוצה לעבוד איתם. כן. פחדים שגורמים לי לפעול באומץ ולא... כי הרי אזור נוחות, כל מה שמחוצה לו, מפחיד. כן. מסוכן אפילו. מאוד, כן. מאוד. נכון, פחד הוא סוכן כפול בו. צריך לדעת לברור את גם אמונה. איך? אתה יכול להאמין שאין שום סיכוי אתה יודע, אמונה יכולה להיות אמונה לא טובה. נכון. אמונה היא ידיעה מסוימת שאפילו אם אין איזושהי הוכחה לאמיתותה, מבחינתך זה אמת לאמיתה. כן. כמו אני אמשיך בדרך הזאת, אמונה חיובית, גם אם אני עובר כרגע חרא, גם אם אני זוחל בבוץ, אז אני יודע שאם אני אמשיך ללכת בהתאם למצפון שלי, אני אגיע למקומות טובים. אפילו אם אני מתבוסס בדרך בחודשים ארוכים של קושי. כן. אמונה זה לא לשמור על הכוונה גם כשאתה לא מצליח. הכי קשה. כשאתה בשימוש עכשיו, כן. להאמין שיהיה יותר טוב. נכון. לא לתת מקום לייאוש. זה אדיר. לא פשוט. בכלל כן. לא פשוט. כן. זה זורך שהתעלות נפש, מה שנקרא. כן. כן. למה אני מוותר כרגע על ההמבורגר הזה? למה אני מוותר על הוולט הזה? כי המוח המסוכן ושליחיו הנאמנים יסבירו לך למה הכל בסדר, ויאללה, ורק פה ורק שם וכולה בוף. כן. אבל אתה צריך רגע להתעלות, רגע, לאן אני רוצה להגיע? לשם, אוקיי. אז אני כבר לא עם הראש בתחת, אתה יודע, בקושי הרגעי הזה. ממש. אני עם תקווה, אני עם אמונה. כן. כן. אתה יודע, זה מה שאתה אומר, נותן לי המון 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 אמפתיה כלפי המקום שאני הייתי בו, במקומות הנמוכים והחלשים, ואפילו אולי לדייק את זה כמקום יש בו אמנם המון חולשה והיה נמוך, אבל יש בו גם המון המון אומץ. זה מפגיש אותי עם, נגיד, משהו משעשע, זה שהמון אנשים שצפו בפודקאסט, אחרי שרזיתי, אמרו לי, בוא, היית חתיך גם אז. המון אנשים, ואנשים אמרו, וואי, איזה חתיך אתה, איזה חתיך. ואני אמרתי, מה? אני שמן. איזה חתיכות אתם יכולים למצוא שם? אף אחד לא ידע להסביר את זה, גם כשפרטתי את זה, אבל כשראיתי את הפרק הראשון, שהייתי כמעט בשיא המשקל, פתאום אמרתי לעצמי, מה, נכון, אני באמת רואה את החתיך הזה, כאילו, אני מבין על מה הם מדברים. חתיכות זה לא הקוביות בבטן באותה נקודה, חתיכות זה העיניים הטובות. נכון. זה הרצון הטוב להטיב עם עצמך, זה בן אדם שהוא in the making, והוא עושה מעצמו משהו, ולאורך כל הנקודות אתה ממשיך להיות ב-in the making. זאת אומרת, פתאום ראיתי במשקפיים אלטרנטיביות, והחלטתי להתחבר למה שאנשים אמרו לי, בזמן שאז הדפתי מחמאות. אתה יודע, לא הייתי מאמין שאמרו לי משהו טוב עליי, כי אני לא ראיתי את הדבר הזה. הסתכלת על עצמך גם דרך הפרספקטיבה המאוד צרה הזאת, של אני השמן. כן. אתה יודע, במקרה שלי זה המחשבות אחרות שבאות מאותם מקומות. עכשיו, באותו רגע, כשאין לי אמונה, כשהדברים ישתפרו, אז כל מה שאני הכי חושש שהוא יקרה לי בחיים, לא רק שאני מגדיל את הסיכויים שהוא אכן יקרה, אני למעשה, כל מה שאני חושש שיקרה לי קורה עכשיו. כן. אתה מבין? עכשיו אני הבן אדם שאין לו תקווה, שאין לו כוח, אדם עם עולם ערכים מעוות, אדם שאין... אני חי את זה. כל החששות. כן. החששות הכי כבדים מלא לחיות, לא... ברור, וזה עוד יותר משאיר אותך שם למנה הבאה. כי יש בה משהו לא יודע, זה דופמין, אתה יודע, ששנייה משכיח את הידיעה שזה לופ. כן. וזה כוח מסוכן שאנחנו ניצבים מולו, ולכן זה מפגיש אותי עם איזו אמביוולנטיות ברגעים האלה, כי כחלק מההכנה לפרק, ולקלוז'רים ודברים כאלה, אמרתי, טוב, בוא נצלול במחשבות, לא רק לפרק שאנחנו עשינו, אלא צללתי עם עצמי שנייה לוולטים.
היום אני מסתכל באיזו אמביוולנטיות של, נכון, היה שם המון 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 דאון, אבל הנקודה שבה החלטתי לעצור עם זה, היה בה גם המון המון כוח. כאילו, אתה מבין, אני רואה בזה איזה משהו צבעוני כזה, לא רק, כי כאילו, כל המאות או אלפי וולטים, אתה יודע, שהזמנתי, חפרו אותי מספיק למטה, כדי שאני אוכל להגיע לאיזה תחתית מסוימת, כדי שאני אוכל לעלות. זאת אומרת, היום אני מסתכל ואומר, וואי, יש אהבה בתוך כל השנאה העצמית הזו. זאת אומרת, זה לא שזה לא קיים שם. אני אומר את זה כי בעבר הייתי מאוד מיליטנטי כלפי עצמי. אמרתי, לא היה שם אהבה, היה שם כאב, היה שם סבל, ורק כשהגעתי לזה, התחלתי לטפס למעלה, וזו הסתכלות שהיא מאוד יעירה, כאילו של... מאוד פשטנית גם. כן. אין מקום שיש בו רק אהבה, או רק סבל, או רק עצב. בדיוק. אנחנו הרבה פעמים מאוד קל לנו להגיד, אני עצוב, אני בדיכאון. לא, יש בך המון גלים של רגשות. כן. לפעמים קשה מאוד לראות את המורכבות הזאת. אני חוויתי את זה, אני הייתי בחובות. לא משנה, לא אפרט. עוד לפני שהתחלתי את התהליך בנקודת יציאה, וכמו אדם שמן, או כמו אדם מסומם, גם אדם שיש לו חובות, למשל, זה איזושהי התמודדות שקל מאוד לצבוע את כל ההוויה שלך כאדם שחייב כסף. אוקיי? כל הזמן אני חשבתי על זה. כן. אני חייב כסף. כן. זה כל הזמן. כל הזמן. עכשיו, כשלמעשה אני לא חייב כסף לאף אחד. אם אני כאן יושב מולך, מה זה משנה אם יש לי מיליונים כרגע בחובות? מישהו כרגע בא, מצמיד אקדח לרקה שלי ודורש ממני את הכסף? עזוב שכיסיתי את כל החובות שלי כבר. זאת אומרת, אני כרגע לא חייב כסף. לא חייב לאף אחד. ואם אני אמשיך לחשוב על כמה אני חייב כסף, אני בעצם צובע את עצמי בצבעים שכל כך קשים, ואני כל כך טרוד, וזה מעורר בי כל כך הרבה מתח, שהסיכוי שאני אהיה בעשייה משמעותית, ואחשוב על איזשהו פתרון אפקטיבי, כדי לחסות את החובות האלו, להרוויח כסף, יורד. זאת אומרת, החרדה הכלכלית שלי באותם רגעים לא בדיוק עזרה לי לחסות את המינוס. בדיוק. כנ"ל לגבי החרדות מעצם היותך שמן, או עצם היותך מסומם. בדיוק. אם כבר משהו זה רק מקרב אותך לוולט הבא. נכון. אז במקומות האלה באמת צריך מאוד להעריך את הרגעים האלה שבהם החלטת לראות אותך. כן. לא את אורן השמן, לא את שחר הדפוק, השרוט, לא משנה. בדיוק. אני האמנתי בעצמי. חברים הטובים שלי אולי נתנו לי איזה שיקוף, אולי הזכירו לי משהו. אבל זה אף פעם לא התחתית. כי אם אתה היית רוצה למצוא תחתיות נוספות, היית מוצא. אם אתה רוצה לעסוק בארכיאולוגיה, לבדוק לאן עוד אפשר להגיע, אפשר לעלות במשקל, הרמות, אפשר להגיע למצב של חוסר תפקוד, כן. דיכאון קליני ומוות. כן. היה עוד לאן לקחת את זה. בטח. כן. אתה רוצה לבדוק? אפשר. נכון, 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 נכון. כבר שלא ניפגש שנה הבאה אחרי ש... לא, נכון, זו הסתכלות מאוד יפה. אבל אני אגיד לך את האמת, אתה באמת אדם מאוד יפה, מבפנים ומבחוץ, כך שלא משנה כמה אתה שוקל, אי אפשר לפספס את זה. תודה רבה. אבל רואים שאיך בן אדם מרגיש. כן, כן. היום אני יכול לראות את זה וגם לא להדוף את המחמאות. כאילו, אופן קבלת המחמאות שלי השתנה לגמרי. אתה יודע, כאילו, הנחתי על עצמי הרבה אהבה, אז כשמישהו בא ומביא לך עוד אהבה, אתה אומר, אולי, יאללה, אתה יודע, תן לזה, כאילו, אתה חוגג את המחמאה הזו. אני עשיתי תהליך מטורף בעניין הזה. כי גם קיבלתי מלא שיט. בחתונמי. אתה מקבל המון מחמאות והמון ביקורות. מה זה ביקורות? רעל. המון. מטורף. זה פשוט מטורף. תודה לשם על התהליך הזה. ברוך השם. כי זה עבודה פנימית על סטרואידים. כן. חשיפה מהסוג הזה. כן. זו חשיפה שהיא בווליום לא נורמלי. גם זה מטורף פשוט. זה גם הצצה עצובה לחברה שלנו. זה איפשהו הרבה אנשים בתוכניות כאלה, הם בהסכמה עוברים חרם. חרם מסוים. שם הכל מותר. מותר לצחוק על בן אדם שהוא, על הבעיות הנפשיות שלו, על איך שהוא נראה, על איך שהוא מתנהג. והרבה פעמים זה ממש בצורה מתוזמרת ומאוד פשטנית. מאוד. וזה עובר גם דרך קשיים מאוד רציניים, אבל אז אני רגע מתאפס על עצמי ואומר, רגע, חביבי, practice what you preach, זו ההזדמנות שלך
להחליט האם כל מיני שיקופים חיצוניים, רעילים, מאנשים שאתה בכלל לא מכיר, שוב פעם, ייגעו בערך העצמי הנמוך שלך ובמקומות שאתה לא מוכן לאהוב את עצמך. ולא הייתי מוכן להישאב למקומות האלה. אמן. כן. זה דורש המון. המון, כן. לא הייתי ממליץ. בטח לא לאנשים רגישים. כן, כן, כן. ודאי. זה חתירה, אני בטוח שזה חתירת רכבת הרים שאי אפשר לדמיין אותה בכלל. קשה מאוד, אי אפשר. כן. כן. תוכנית עם הרבה מאוד חשיפה. כן. אני שמח שהצלחת לשמור על עצמך בתוך אני חושב, אתה יודע, לפעמים ההסתרה היא דווקא משרתת אותנו. יש הסתרה טובה. כן. כן, יש משהו שהוא כאילו לשמור על משהו טוב, נקי, לתת לו להיבנות, בלי מה שנקרא לצאת איתו החוצה. כן. להראות לכולם. כן. ככה אני מרגיש לגבי הזוגיות שלי. אם אני לא הייתי נאלץ להסתיר את הזוגיות שלי בגלל חתונמי, כן. אני לא חושב שהיה לה את הזמן והמרחב להיבנות ולהתעצם. וואלה. כן. זו הייתה הסתרה מצוינת בשבילי. כן. אני נגיד תמיד פחדתי במערכת יחסים מהשלב שבו צריך לעלות סטורי ביחד. אוי ואבוי. אני שם. אז עכשיו זה אמיתי, עכשיו זה... כן, זה תקף עכשיו כלפי הכל. כן. אז זה לא יכול. אז היינו צריכים קודם כל להתרכז באמת שקורית בינינו. כן. ואז מתוקף האמת הזאת, הזדמן לי להתמודד עם עוד כל מיני דפוסים בעייתיים אצלי. למשל, אני נמצא עם מישהי, ואני מנוהל מהפחד לפגוע בה, או מהפחד להתחייב, או מהפחד שאני לא אהיה יותר עם נשים אחרות, בגלל שאני מתמסר לקשר הזה. ברור. ואז מה שקורה, זה כשהיא נמצאת איתי, והיא שולחת יד כדי לחבק אותי, אני אתרחק. כי אני לא רוצה לאהוב, אני לא רוצה לאפשר לה לאהוב אותי, אני לא רוצה לאהוב אותה. ואז בשלב מסוים החלטתי, אוקיי, קודם כל, הקשר הזה כרגע הוא שלנו, באיזושהי הסתרה שנחפתה עלינו, תנצל את זה. כשאתה כאן, תהיה כאן עד הסוף. אני מסתכן, לא מעניין אותי, כמובן שזה לא יהיה נעים, אבל אני מוכן לרסק לה את הלב, אני מוכן שהיא תרסק לי את הלב, אבל אני לא מוכן לא לאפשר לעצמי לאהוב, ולא לאפשר לעצמי להיות נאהב. אז אמרתי, אם אני כאן עד הסוף. והיא מחבקת, אני מרגיש את הקיבוץ הראשוני הזה, ואני מתנגד אליו, ומחבק אותה, ושם למדתי להכיר אותה, למדתי לאהוב אותה. וזה קשר פעם ראשונה בחיים שלי, שקשר נבנה, לא מתחיל באיזה פרפרים של התאהבות, ומשם דועך בצורה עקבית. וואו. ומגמתית, אלא נבנה תוך כדי, אני מכיר בן אדם ולומד לאהוב. מדהים, בגיל 42, לפני שבוע הייתה לי יום הולדת. ללמוד לאהוב. איזו מתנה. מתנה גדולה מאוד. וואו. זה בכלל לא מה שחשבתי. לא הייתי מעלה על דעתי כשהכרתי אותה. לא בדיוק הכרתי אותה, כי הכרנו כשהיינו ילדים, חזרה בתשובה. לא הייתי מעלה על דעתי שנהיה ביחד. בוא'נה, בן אדם צריך להשאיר לעצמך מרחב, להפתיע את עצמך. אנחנו לא מכירים את עצמנו בכלל. זה אדיר. וואו. אני הרגשתי את הפרפרים עד לכאן. כן. זאת אהבה, אהבה זה... בסוף האהבה זה מונח אמורפי כזה, שכל אחד מאיתנו מחליט איזה פרשנות לתת לו. כן, והוא גם מאוד מתועש. כן, חופשי, ממוסחר. כן. אז אני החלטתי לתת לזה את ההגדרה הפשטנית של אם זה עושה לי טוב, אם זה מטיב איתי. ככה אני גם פותר את עצמי מלחשוב שקשרים הרסניים או קשרים לא בריאים הם אהבה. זה לא יכול להיות אהבה, לא טוב לי. כן. אני פחות טוב גם בדברים אחרים שאני עושה בחיים. פחות רגוע, פחות שמח, פחות בריא, פחות נוכח. ופה בקשר הזה הוא בדיוק ההפך. זה יופי. זה אדיר. כן. אוקיי, שגם כשאתה פוגש הגדרה אמיתית, היא עובדת בכל החזיתות. כנ"ל גם לאהבה. היא מונעת ממך גם כל מיני מחשבות של הרבה אנשים שיוצאים מקשר הרסני. הרי בדרך כלל הם נכנסו אליו בגלל הערך העצמי הנמוך שיש להם, אז כשהם יוצאים ממנו, הם אוכלים על עצמם סרט. רגע, אולי זאת בעצם הייתה אהבה, אבל אני פשוט לא מספיק חכם, לא מספיק נורמלי. אני הדפוק פה, אני לא יכול לזהות אהבה טובה כשזו... כן, גם כשהייתי בה. כן, גם כשהייתי בה. אז צריך להזכיר לעצמנו, לא. זאת לא אהבה. זה הרבה פעמים זאת מחלה.
ממש. לפעמים. כן. אבל יכול להיות שזאת תלות, יכול להיות שזאת תשוקה, קשר, אבל האהבה זאת מילה שצריך להיות מאוד, כן. מאוד צעירים איתה. מאוד. כן. מאוד מאוד. היא מאוד גדולה יש אחריות שמה. כן. ברמות. ברמות. לגמרי. כמה זמן אתה בזוגיות? חודשיים. וואלה. חודשיים. אוקיי. כן. זה הנקודה שבה היא מתחילה לצאת לאור. הכרתי אותה גם דרך הפודקאסט. תשמע, שינה לי את החיים הדבר הזה. וואו, כמות אהבה, אתה יודע, מטורפת, וגם יש משהו מאוד, אתה יודע, נינוח בקשר הזה, באיך שאני מרגיש איתה. מדהים. כן, פשוט, זה גם הנינוחות הזו של להסתובב בטרנינג עם הלב, אתה מבין? כאילו, אוהב שלי בטרנינג, יאללה, תהיה אמיתי, הכל סבבה, בטרנינג כזה נוחות ונינוחות, וגם יש בה משהו שמאוד אוהב אותי כפי שאני. המקומות שאתה יודע שאני יכול להיות קצת לא בסבבה איתם, אז היא ממש אוהבת אותם, כאילו, וזה מביא לך איזשהו מזור כלפי זה, ואתה אומר, וואו, איזה כיף זה שלא רק הגרסה הכי נמכרת שלי יכולה לתפוס אצל מישהו, אלא דווקא הגרסה הכי אמיתית, וידידה אמרה לי משהו חכם על האופן שבו הקשר הזה נבנה, שזה מגניב שדווקא היכרות האינסטגרמית, כי הכרנו באינסטגרם דרך הפודקאסט והריזים, נבנתה דרך הפודקאסט שבו אתה מוציא את כל השחורות שלך החוצה. אתה מבין? זאת אומרת, זה לא עכשיו היא ראתה אותך בסטורי וכאילו מנגן, היא לא אוהבת בכלל איך שהם מנגן, כאילו זה לא, אתה יודע, זה לא תופס מקום, כאילו. וזה ענק, זה ענק בעיניי. אתה יודע, אני יכול להשמיע לזה, לא מעניין אותו בכלל. בוא נדבר, אתה מבין? כן, בוא כאילו זה. וזה מדהים לחוות את עצמך דרך שיקוף כזה יפהפה. מאוד נינוח זה ביטוי שיש פה משהו קצת understatement. כן. לנוכחות, לאמת. בדיוק. כמו שאתה, כאילו, אתה מבין? כמו שאתה עם עצמך, תביא את זה, יהיה טוב. זה משוואה מטורפת לחוות אהבה דרכה. פעם אחת כי בחיים לא הרגשתי ככה, ופעם שנייה כי איזה מדהים זה, איזה פרומפט מדהים זה. תבוא כמו שאתה בינך עם עצמך, תביא את זה לקשר, יהיה בסדר. אתה מבין? יהיה כיף, יהיה טוב, וזה גם נותן לך לתקן דברים שאתה רוצה לתקן. זו סביבה מאוד אמיתית וכנה להיות בה. וזה לא פחות טוב מהנוחות הזו, כי כאילו, גם אם יש משהו שאתה לא בסבבה איתו, אז אתה יכול דרך הזוגיות לתת לזה מקום, ולעברר ולדבר על זה, אתה מבין? כן. דברים כאלה שאתה אומר, בוא'נה, אני ביני לבין עצמי, אין לי את היכולת לעשות את זה, כי זה משהו שצריך להיפתח בפורמט של אני ועוד מישהו, אתה מבין? אז בטח שזה בת זוג וחברה טובה, אתה פתאום יכול להביא את השפיצים, ולדייק אותם בשיקופים, ואז יש לך את הפריבילגיה לתת את זה לה, כשהיא מביאה את השפיצים שלה. ואז אתה אומר, וואו, זוגיות זה גם בנייה הדדית. בטח. אתה יודע, להיות במרחב הזה, כאילו, ואז אתה אומר, וואי, בא לי להיות במרחב הזה. זה לופ כזה שאני עוד מעכל אותו, כן? זה תחום החיים הכי חשוב שיש, לפי מחקרים. כן. כן. הסיכוי של בן אדם להפסיק לעשות סמים, או להפסיק בבינג'ים של אכילה, או בכלל, לעשות שינוי מאוד חיובי עם עצמו, כשהוא נמצא בקשר לא טוב, בעיניי הוא קרוב לאפס. בטח לשמר את זה. כן. כן. או כנ"ל לגבי האנשים שעובדים בעבודה שהם לא אוהבים. שזה אגב תחום החיים השני בחשיבותו. זה השני? כן. באופן טבעי, תראה, אתה רוב הזמן נמצא שם. נכון. וואו, אנשים שעובדים בעבודה שהם שונאים, כאילו, אחי, אם השלמת עם זה, שהזוגיות שלך בינונית, ואתה שונא את העבודה שלך, ואין לך שום יכולת לעשות שינוי, אח שלי, תזמין וולט, כן. תעשה סמים, תטשטש את האירוע הזה. לפחות לא תצטרך ככה באמת להישיר מבט ולראות איך החיים שלך נוזלים לך מבין האצבעות. כן. מאוד קשה. מאוד. צריך כמות אחריות מאוד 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 גדולה, אחריות אישית, כדי רק להשאיר לזה מבט. כן. אצלי זה הרבה פעמים מאוד ברור, הקלות שבה אני מייעץ לאנשים להיפרד לפעמים. לא לסתם אנשים. כן. אנשים אומרים דברים מאוד מובהקים על הזוגיות שלהם. כן. על איך כמה שלא טוב להם, וכמה מתח זה מעורר ביניהם. אז אוקיי, קודם כל, הרבה פעמים צריך, לפני שהם מחליטים אם זה טוב או לא טוב, להתבונן באירוע הזה. אבל צריך להיות מוכנים להיפרד. יש אנשים שמתארים לי קשרים, אתה יודע, רעילים, אלימים. כן. באלן אלן. וואו. כן. כן. זה חייב לבוא, קודם כל, אדם שלא מקבל אהבה,
או נכנס לקשר הרסני, קודם כל הוא לא נותן אהבה לעצמו. הוא לא מאמין שמגיע לו. כן. אם כבר מצאתי מישהי שיכולה להכיל את כל השיט שלי, כדאי שאני אאכל שם ולא אשחרר, אחרת אני אשאר לבד ולא יהיה מי שייתן לי חיבוק. כן, זה למה נשארים. כן, נכון. מפחיד להיות לבד. מאוד, מאוד. קשה. מאוד, מאוד. הרבה אנשים גם, אתה יודע, ימצאו את עצמם בתוך הזוגיות לבד, ככה אני הרגשתי. כן, זאת בדידות אמיתית. כן, בדיוק. כן. אז זה בדיוק. הכי אמיתית, אתה הכי קבור עמוק, עמוק, עמוק שם. With no way out, כי יש כל כך הרבה דברים שצריך לפרום. שם קורית העבודה גם. תראה, הבן אדם שנכנס לזוגיות הרסנית, ויוצא משם לפעמים אחרי שנים, יכול להניח את ההנחה המעוותת שבגלל שזה קרה לו, והוא חווה את זה, אז הוא למד את השיעור שלו, וזה לא יקרה לו יותר שוב. אנשים נכנסים לאותו לופ, בדיוק, אותה גברת בשינוי אדרת, מקשר הרסני לקשר הרסני. כן. עד שלא מטפלים בקור, עד שלא אנחנו מתחילים לאהוב את עצמנו, באמת. כן. ואיכשהו, אתה יודע, לכל אדם יש את היכולת לאהוב את עצמו. ממה שאני כן. פגשתי הרבה מאוד אנשים. כן. וכולם בסוף, טוב, אולי אנשים שאני פוגש הם אנשים שמגיעים לנקודת יציאה, כן. מתוך האמונה הזאת שהם יכולים לעשות שינוי. אבל אני חושב שאנשים כמוך, באמת שחיים את זה ומדברים את זה, יש לך תפקיד כל כך חשוב בחיים של הרבה אנשים שמאזינים לך ופוגשים אותך, רק אל תשכח לבצע אותו כל עוד זה משרת אותך, בתהליך שלך. אמן. כן. כן. זו נקודה טובה להיכנס לסיום הפרק ולהגיד כמה דברים שצפו לי, גם על השיחה היום וגם על כל התהליך. אתה יודע, שרק התחלתי את זה, אז הייתה לי כאילו מטרה פנימית ומטרה חיצונית. המטרה החיצונית הייתה ממש לנרמל את השיח, כתבתי את זה בכל מקום, סביב ההשמנה הגברית, ושאנשים יכירו את הזווית הלא מדוברת הזו. והמטרה הפנימית הייתה לשנות את הדיאלוג הפנימי שלי. אני חושב שאת המטרה החיצונית לא הגשמתי עם הפרויקט הזה. בחלקת העולים הקטנה שלי, כן. אבל הבנתי שהמטרה החיצונית הייתה איזה כלי רכב כדי באמת לנקוד את המטרה הפנימית. זאת אומרת, אני שיניתי את החיים שלי ואת הדיאלוג הפנימי שלי כלפי עצמי. וזה לא משהו שאני אומר בקלות, בכלל. דבר כן. מדהים. היה משהו בהתמודדות הזו, ביציאה מארון הבושה בפרק הראשון, שאתה פתאום לוקח את האישוז הענקיים שלך וזורק אותם על כל מי שמקיף אותך. ולקבל פתאום את החום ואת האהבה ואת הפידבקים ואת החיזוקים מכל כך הרבה אנשים, רק כדי לעורר בעצמי איזה רוח לחימה כלשהי, של בוא נחקור. ואז, אתה יודע, התחלתי להריץ את הפרקים, שאלתי שאלות עם אנשים, אתה יודע, ממלא מקומות שחווים את האישוז האלה, וראיתי את עצמי דרך האנשים האלה, ראיתי את עצמי דרך ההתמודדויות האלה, ראיתי שזה מאוד נפוץ, וזה עזר לי לפרק את הבושה ואת ההסתרה במידת מה, וזה נתן לי מספיק leverage או קרקע, להתחיל לפגוש את הקיטו, שהיה כלי רכב שלי שדרכו באמת ניצחתי את העניין של המשקל, רק כדי להבין שזה בכלל לא העניין של המשקל, ולהבין שמתחת לכל הדבר הזה, השורש היה הסתרה ובושה, התחמושת נגד לזה הייתה אמונה ופחד במיקס נכון, שיצרו אהבה עצמית, שאותה היום אני, אתה יודע, ממדל ובונה. והסיבה או אחת הסיבות שרציתי, אתה יודע, להזמין אותך ולעשות קלוז'ר, מעבר לסימבוליות ומעבר לזה שאתה, אתה יודע, פרטנר מדהים לשיח הזה, ולא סתם אנחנו עשינו את הפרק הראשון. היציאה מהארון הזה של הבושה הייתה הדבר הכי קשה שעשיתי בחיים. אתה מבין? ואם זה לא היה, אם לא הייתי חמוש בשותפות איתך בתוך הדבר הזה, בשיח איתך, הדמות שהייתה עבורי, והקרקע הזו שנתנה לי את התהליך, נקודת יציאה, והקשר שלנו, והיכולת שלנו לדבר על דברים כואבים, בעיניים רגישות, אינטלקטואליות, אתה יודע, ולקרוא לילד בשמו, כאילו, בהמון מקומות. זה מה שהייתי צריך כדי, אתה יודע, לצאת החוצה. ולימים זה גם מה שנתן לי את האהבה הזו, שדרכה היום אני בונה, אחרי שסיימתי להרוס, המון דפוסים שהייתי צריך להרוס. הפחד וכל הדברים שדיברנו עליהם עזרו לי להרוס את הדפוסים האלה. היום אני נמצא בבנייה מחדש, זה גם למה לקחתי פאוזה, זה גם למה
הפרק האחרון היה לפני כחצי שנה. לא יכולתי להמשיך לדבר את אותו כאב של בן אדם שמן, בעודי נפרד ממנו, ובונה משהו חדש. הייתי עסוק בבנייה. שאלתי את עצמי שאלות כמו, איך בן אדם רזה מתנהג? איך בן אדם שסבבה עם עצמו מרגיש? איך הזוגיות שלו תיראה? איך היומיום שלו יראה? איך הביטחון שלו יראה? הוא יצטלם הרבה, הוא ידבר הרבה. ומצאתי המון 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 תשובות לשאלות שאני עדיין ממשיך לשאול בבנייה. ולכן גם לא יכולתי להישאר נאמן לכאב הזה. כשאנשים האזינו והתחברו, הם התחברו לילד החמוד הזה שיודע לדבר ברגישות ובנחישות על המקום הכואב שהוא נמצא בו. אבל לא יכולתי להמשיך להחזיק את זה. זה למה לקחתי הפסקה, כי לא הייתי באותו מקום כואב. הלכתי החוצה. הלאה. ואחד הדברים שהכי עצבנו אותי, כשהייתי שמן לפני המון זמן, ושאלתי אנשים שרזו, נו, איך זה להיות אחרי, איך החיים נראים, אתה חוגג, אתה זה, איך זה, להיות עם יד קדמית וזה. אף אחד לא נתן לי תשובה טובה. כולם אמרו לי, תשמע, אני עדיין שם, אני זה, אני פה, אתה יודע, אני נמלט מלהיות שמן. כאילו, אתה יודע, לא ראיתי שעברו פאזה, וזה שיגע אותי. זה שיגע אותי, כאילו. איך עשית את כל זה, ואתה לא בונה משהו חדש? ואמרתי לעצמי, כשאני אעשה את זה, ובאמת אצליח, ביני לבין עצמי, את הדבר הנקודתי הזה של לא להיות שמן. אני אשאל את עצמי במרכאות, מה אני רוצה להיות במקום, איזה בן אדם אני רוצה להיות במקום, ושם זה בנייה, זה חגיגה, זה אהבה, זה שאלות פילוסופיות, זה ויז'ן, זה דברים שהם לא פחות קשים, מלא לאכול דברים משמינים וכן לאכול דברים בריאים. זה האיזי פארט. היום, אני נמצא במקום שבו אני שואל מה אני רוצה לבנות ואיך אני רוצה לבנות, וקשיים שבאים מבנייה ופחדים שבאים מבנייה, הם לא פחות קשים. זה לא פחות מפגישים. ההתמודדות הזו היא לא נגמרת, אבל היא מה זה מטיבה עם עצמה כשאתה עושה שלום? ואז אתה אומר, טוב, מה אני רוצה לבנות במקום? וזה מקום... כן. לכן באמת ההסתרה, אמרת שהיא השורש, ואני לא חושב שהיא כזאת. השורש זה כמו, אמרת יפה, אני בארון. מה ההסתרה היא כלי, שמאפשר לי לזרע הרעיל הזה לצמוח. הוא צריך חושך. אסור ששם יהיה אוויר, אסור שיהיה שם אור. אז זה כלי שמשרת אותי. וברגע שאני פותח את הארון, מרים את המסך של ההסתרה, שם השורש מתחיל לצמוח, שהשורש הוא תמיד הוא אהבה. גם אם זה קשור לאוכל או לסמים או לזהות מינית אפילו. נכון. המהות היא לא היציאה מהארון. זאת לא המהות. זה יעד. מגיע לנו לאהוב את עצמנו, את מי שאנחנו. לחיות טוב. לחיות בבריאות, לחיות בשמחה. לכולנו מגיע. זאת התפיסה של אדם שאוהב את עצמו צריך להזכיר לעצמו את המילים האלה. מגיע לי. מגיע לי, כן. פאקינג מגיע לי. אמן. יס. אני אקח את זה כאקורד הסיום לפרויקט הזה בהודעה גדולה, ואני אקח את זה, אתה יודע, לפרקים הבאים של החיים. איפה שמרימים את המסך, שם ההצגה מתחילה. אמן. תודה רבה. תודה, חבר. שמחתי מאוד. יס.